אז הכנתי לכם גם מצגת, ודווקא אני רוצה להתחיל בסיפור. בוקר, אני בקושי גוררת את עצמי מהמיטה. אני אומרת לעצמי, יואו, עוד יום אחד, עוד לילה שעבר עליי גיהנום איתו. אני יודעת שאני צריכה לקום לעבודה, ואין לי ברירה, כי בשנה האחרונה אני מחסירה המון. אז אני גוררת את עצמי מהמיטה, ואני מסתכלת במראה, העיניים שלי נפוחות מבכי. לילה קודם, העונש שלי התחיל. אני אומרת לו בזהירות, מהנדסת כל מילה. אני בודקת בציציות איך להגיד לו, מה להגיד, כי אני יודעת שאם אני בטעות דורכת על איזו ביצה, התגובה שלו מאוד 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 חמורה. אז אני ניגשת אליו בזהירות לילה קודם, ואני אומרת לו, אתה שומע? אני מרגישה שאתה משקר לי. למען האמת, לכן אני אספר שבתוך תוכי ידעתי שהוא משקר לי. אבל לא אמרתי את זה בזהירות. הלילה הזה, זה היה שבועיים לפני החתונה שלנו. בעוד שבועיים אני עומדת להתחתן איתו. וגיליתי שהוא משקר בעניינים כלכליים, והחלטתי להתעמת איתו, כי עוד שבועיים אני גוזרת את גורלי איתו. אז כמו שאמרתי, אני ניגשת אליו בזהירות, והוא בתגובה מתרומם. הוא לא נוגע בי. הוא אף פעם לא נגע בי. מעולם לא הייתה מכה, אפילו לא כללה. אבל הוא מתרומם ואומר לי, תגידי לי, מי לעזאזל את חושבת שאת? מי את שתקראי לי שקרן? מי את בכלל שאת יכולה לדבר איתי בצורה כזאת? מאותו רגע אני כבר יודעת. עכשיו הוא לא ידבר איתי. ברוגז, הסיוט הכי גדול שלי. אם יש משהו שלא יכולתי לסבול, זה השקט הזה, זה הברוגז הבלתי נגמר הזה. ואלוהים, עוד שבועיים אני עומדת להתחתן איתו. אז אני קמה בבוקר, אחרי לילה שכמעט ולא עצמתי עין. העיניים שלי נפוחות לא רק מהבכי, הן נפוחות גם כי לא ישנתי. ולעומת זאת, נחר טוב טוב. הייתה לו שינה עמוקה ומתוקה. באותו יום אני קמה. אני יודעת שאני חייבת ללכת לעבודה. יום גשום, מטורף בחוץ. אני אומרת לעצמי, אולי אני אתקשר לחברה שלי. אולי אני אגיד לה עוד פעם, אני אספר לה אפרת על כל מה שהוא עושה. אבל תכף, מה היא תגיד לי? מה היא תגיד לי? שאני מטומטמת? תיפרדי ממנו? אז אני מחליטה שלא, כי אני יודעת בתוך תוכי שאולי אין לי את האומץ לעשות את זה. אז אני נכנסת לאוטו, ואני חושבת, אלוהים, אני מחפשת איזשהו קול שפוי שיגיד לי איך לעזאזל את, בוגרת פסיכולוגיה בהצטיינות, איך יכול להיות שאת נמצאת עם מישהו, עומדת להתחתן איתו, ואת מרגישה ככה? איך יכול להיות שאת סובלת ואת נשארת במקום שלא טוב לך? אני מחפשת תשובות, וברגע אחד של החלטה, אני כותבת בגוגל ברוגזים בקשר זוגי. זה כל מה שעניין אותי עכשיו. זה לקח בדיוק שנייה. ברגע אחד קפצו לי עשרות סרטונים, אבל אישה אחת תפסה את תשומת ליבי. היא דיברה בכלל באנגלית, קוראים לה דוקטור אמנו, אני מאוד ממליצה לעקוב אחריה. והיא בעצם דיברה שם על כל מיני סימנים, פליפינג, גזלייטינג, הערכה עצמית שלך ברצפה, טראומה בונדינג, לוב בומינג, כל מיני מושגים שאז לא הבנתי. אבל באותו רגע אני מחליטה, אני לא הולכת לעבודה. שולחת הודעה למנהלת שלי ואני אומרת לה, מצטערת, אני חולה בתכלס, באמת הרגשתי חולה.
ואני חותכת לכיוון הים. אני חושבת שהייתי שם 8 שעות אולי, עם קפה ומאפה, וכל רגע הולכת בחוף הצוק, ואני שומעת, מקשיבה לעוד סרטון שלה ועוד סרטון, וקוראת וקוראת וקוראת, ופתאום נפלה לי התובנה. הבנתי, אני לא מדמיינת, אני לא משוגעת, אני לא ממציאה, אני לא מגזימה, אני לא מחפשת אותו, אני לא מעוותת, אני פשוט קורבן לאלימות רגשית סמויה. אני פשוט חיה עם נרקיסיסט, ואני עומדת להתחתן איתו, ואני לא, והייתי בשוק. הגילוי הזה, רגע, הגילוי הזה, הוא כמו רעידת אדמה. אז נעים מאוד, אני לימור, ואני מרצה, ואני מאמנת, ואני מלווה בתחומי קריירה ומערכות יחסים, ואני מלווה נשים כבר שנים, אפשר להגיד שכבר מעל 5 שנים, אני כבר לא זוכרת כמה שעות ליווי ואימון העברתי. אני מלווה נשים וגם גברים, אבל הרבה יותר נשים, קודם כל לזהות, להתמודד ולצאת יציאה בטוחה מקשר שמאופיין באלימות נפשית, באלימות סמויה. אני לא מדברת על האלימות הפיזית, אני מדברת על זו בלי הסימנים, זו שמתעתעת, זאת שמבלבלת, זאת שאף אחד לא קורא לה אלימות. למרות שלאחרונה יותר ויותר יש מודעות. והמטרה שלי היום, מיותר לציין את כל באמת התואר בפסיכולוגיה, והעניין הזה זה באמת לא רלוונטי, ותכף אתם תבינו למה. והמטרה, קודם כל פיתחתי מודל, שהוא מודל מתאוששת, שזה בעצם מודל שמתאר 7 שלבים, איך לזהות, לצאת יציאה בטוחה ולהירפא מקשר מתעלל. עם המודל הזה אני עובדת בקליניקה שלי. אני אגיד לכם מה אני לא. אני לא פסיכולוגית, אני לא פסיכיאטרית, אני לא מאבחנת נרקיסיסטים ואני לא מאבחנת פסיכופטים. זה גם לא משנה, וזה גם לא מעניין, וזו הסיבה שאמרתי שהתואר, אם עשיתי תואר בפסיכולוגיה בהצטיינות או לא, זה ממש לא מעניין. מה שאני עושה זה בעצם מה אני כן, אני הולכת להעביר לכם ידע מחקירה אישית שלי, מניסיון אישי שלי. אני אומרת שאני בוגרת מצטיינת לאלימות סמויה, גם בזוגיות קודמת שלי וגם בעבודה, כי זה קורה המון. מה שאני הולכת לתת לכם זה ידע שבאמת הולך להפוך אתכם לערניות יותר, לחזקות יותר, לעצור את הסבל המתמשך אם מישהי מכן נמצאת במערכת כזאת, או הבת שלה נמצאת במערכת כזאת, או חברה טובה שלה. לפעמים רק רגע לזהות שנייה את הסימנים שאני נמצאת שם, מסיר אבן מהלב. אז מה אני כן? אני באה לתת לכם ידע. אתם יודעות, איינשטיין אמר, אני יודעת אם אתם מכירות את המשפט הזה של איינשטיין, הוא אמר, העולם הוא מקום מסוכן לא בגלל אנשים רעים, אלא בגלל אנשים טובים שלא עושים דבר בנדון. אז אני לקחתי את המשפט הזה ואמרתי, אם אני סבלתי בשקט תקופה מאוד ארוכה, הייתי צריכה לפתח, סליחה על הבוטות, ביציות כדי לקום וללכת, יש עוד אלפי נשים בכל העולם, תכף אתם תראו את המספרים, שאני יכולה לעזור להם. אז אני עושה את מה שאני יכולה בחלקת האלוהים שלי. אני לא משאירה את הידע בפנים, אני לא משאירה את הסיפור שלי בפנים, אני פה בוחרת לחשוף אותו כדי לעזור לאנשים לזהות ולצאת יציאה בטוחה. אני גיליתי, רגע הגילוי הזה, זה היה רעידת אדמה. כי מצד אחד אמרתי, איך יכול להיות? אני אישה חכמה, נראית טוב, מצליחה, אז הייתי בתפקיד מאוד מאוד משפיע בעבודה שלי. איך יכול להיות? איך יכול להיות שזה קורה לי? והבנתי שזה לא קורה רק לי. זה חוצה מצב כלכלי, זה חוצה מגזרים, זה חוצה גילאים, זה חוצה
רמת השכלה. אני יכולה להגיד לכם שפוקדות את הקליניקה שלי נשים מאוד חכמות, בחירות. אחת הנשים שהייתה אצלי הייתה שופטת שהגיעה לאימון. הבנתי שהבעיה היא פה, שזאת מגפה בלי שם. זאת מגפה בלי שם. ואנחנו חייבים לתת לזה שם. כי כדי באמת לדעת איך לטפל בבעיה, אנחנו צריכים להבחן אותה, כמו במחלה. כשאני באה לרופא, הוא שואל אותי, היה לך חום, איפה כואב לך, כמה כואב לך, כמה זמן כואב לך, האם שאת נושמת ככה כואב לך, הוא עושה ממש רשימה של סימפטומים. וכשהוא רוצה להגיד לי מה יש לי, אז הוא לא מהנדס את זה ואומר לי, לימור, יש לך רגישות לככה וככה. הוא אומר לי, לא, לימור, את אלרגית ללקטוז. בדיוק אותו דבר. כדי לעזור לאישה בכלל להבין שהיא נמצאת שם ולצאת משם, אני צריכה לתת לזה שם. אני צריכה לתת לזה שם, כי רק ככה אני אדע איך לעזור לה, וככה האישה תדע שהיא צריכה לצאת משם. צריכה לצאת מהמקום המתעלל. אז זה מה שאנחנו הולכים לעשות בשעה הקרובה. אנחנו ניתן שם וקיימות לתופעת האלימות הסמויה, לתופעת ההתעללות הזאת. אנחנו נבין את ההיקפים, את ההשלכות. אני אלמד אתכם את 5 תמרורי האזהרה, ואני אלמד אתכם בעיקר מה לא עושים, כי זה יותר חשוב ממה כן עושים, וכמובן גם ה-SOS מה כן עושים. המטרה שלי, המטרה זה שכל אחת שתצא מפה, תדע, על המצגת, המטרה היא שכל אחת שתצא מכאן, ותהיה חשופה לאחד או שניים מהסימנים, אצלה או אצל החברה הכי טובה שלה, אצל אחותה, אצל אמא שלה, לא משנה אצל מי, שתדלק לה נורה אדומה, ושתדע לפחות את הצעד הראשון שהיא לא עושה, ואת הצעד הראשון שהיא כן עושה. זאת המטרה. אני רוצה שתראו מה מרכיב את המילה הרס. שימו לב לקטע. התעללות רגשית סמויה. וזה המהות של אלימות סמויה. זאת התעללות מאוד מאוד קשה, ותכף אנחנו נבין על מה אנחנו מדברים, במיוחד כי היא סמויה מן העין. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה. מה זה לדעתכם התעללות רגשית? מה זה לדעתכם התעללות רגשית? תפתחו מיקרופונים. מזה, שגורמים לך להרגיש פחות. נכון, שמורידים מהערך שלי, שגורמים לי להרגיש שאני פחות, נכון. מה עוד? יש לכם רעיון, מרים, סיגל, ניצה, שירלי, מניפולציות, נכון, לגמרי. מניפולציות זה אחת מהטקטיקות הכי רעילות בתופעת האלימות הסמויה. זלזול לא. זלזול, הפחתה, נכון מאוד נעמה, לגרום לצד השני פחד ובושה, מדויק. אני רוצה לתת לכם הגדרה של מה זו התעללות רגשית סמויה. התעללות רגשית סמויה, שימו לב למה חשוב לי בכלל לתת לכם את ההגדרה, כי כל אחת תמצא את עצמה באחד או שניים מהסימנים. כל אחת תמצא את עצמה. גם אני היום על בן הזוג המאמן שלי מקבלת לפעמים קריזה, ולפעמים הוא מצבן אותי ולפעמים הוא עושה לי איזושהי מניפולציה, אבל זה לא אומר שהוא אלים. כדי שאלימות והתעללות נפשית סמויה או התעללות רגשית סמויה תיחשב כהתעללות, היא צריכה להיות רפטטיבית, זאת אומרת שהיא חוזרת על עצמה. זה לא משבר חד פעמי בזוגיות. זה לא איזושהי אפיזודה חד פעמית שעכשיו אני בעצבים על הבן זוג שלי. ממש לא. זאת התנהגות שחוזרת על עצמה. זה קורה בתדירות גבוהה וזו דרך חיים. זו דרך חיים. ומרגע שזה מתחיל, מרגע שההתעללות מתחילה, היא לא נגמרת. היא רק מסלימה.
היא מתגברת ומתגברת עד כדי כך שהיא הופכת להיות בלתי נסבלת. שימו לב שהתעללות רגשית סמויה לא כוללת אלימות פיזית. זאת התנהגות פוגענית, אלימה נפשית. היא באה לידי ביטוי בכל מיני מעשים, אמירות, מניפולציות רגשיות, שהמטרה שלהן היא אחת, אפילו שתיים. להחליש את הקורבן ולשלוט בו. כן, כן, כן. רוב המתעללים הם נרקיסיסטים, ולנרקיסיסטים יש צורך בשליטה. כשאנחנו חלשות, הם מרגישים חזקים. זאת אחת הבעיות של הנרקיסיסטים, וזה מאוד קשה לזהות את זה. ההתעללות הזאת יכולה להימשך שנים. אישה יכולה להיות בתוך קשר רעיל ולא להבין שהיא שם, וזה פוגע בקשות, זה גורם לסבל ומצוקה רגשית, פוגע בדימוי העצמי, בתפקוד, באמונה העצמית, בכוחות של הקורבן, בבריאות של הקורבן. ותכף אתם תבינו. חשוב לי להגיד לכם שהניואנסים האלו, זה לא ניואנס, זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב, שכדי שבאמת זה ייחשב להתעללות או אלימות, זה לא אפיזודה חד פעמית, זו דרך חיים. זה ככה הזוגיות, ככה היא. טרור רגשי בזוגיות, ככה זה. או בעבודה, אגב, זה קורה גם במקומות עבודה. אני רוצה לתאר לכם שני סוגים של אלימות נפשית. הסוג הראשון זו שממה רגשית. יש לי מישהי מושג למה הכוונה? יש לכם מושג למה הכוונה בשממה רגשית? אז אני אסביר לכם. רגע, בואו נראה שכולם נכנסו. רגע, דקה אחת. אני רואה שאני מקבלת המון הודעות, אז רק שנייה, סליחה. אוי, רגע, שנייה אחת, אני רק שולחת דקה אחת. דקה אחת. כן, אני רואה שחלק לא הצליחו להיכנס. זהו. אוקיי. שממה רגשית זה בעצם מצב שבו בן הזוג שלי לא רואה אותי. אני שקופה. הוא לא רואה אותי, הוא לא סופר אותי. הוא קר אליי, הוא מתעלם מהקיום שלי. לא מעניין אותו מה אני מרגישה, מה אני חווה, אם קשה לי, אם כואב לי, אם אני חולה או לא חולה, זה לא מעניין אותו. זה ממש ממש לא מעניין אותו. לעומת זאת, הסוג השני של אלימות סמויה, אוקיי? זה מחנק. זו הצפה ומחנק. זו הצפה רגשית. זה האובססיביות, זה השתלטנות, זה השליטה הכלכלית, זה המעקב אחריי, אחרי כל צעד ושעל שאני עושה. ושני הסוגים זו תחושת בדידות תהומית. בחלק של ההצפה והמחנק זה יכול להתפרש כאהבה אובססיבית. הוא דואג לי, אכפת לו ממני, וזה אפילו יותר מטעה מהשממה הרגשית. אנחנו ניגע בזה ואתם תבינו את הסימנים ואיך זה בא לידי ביטוי. למה חשוב שתקשיבו לי? למה חשוב שתקשיבו לי? אז קודם כל, רק לוודא שכולם נכנסו. הסיבה הראשונה שאני רוצה שתקשיבו לי היא דווקא עכשיו. כי אני רוצה לייצר כיפת ברזל רגשית דווקא עכשיו בזמן המלחמה. אני קראתי לזה צבא הגנה לנפש, כי דווקא עכשיו, יותר מתמיד, נשים בגלל המלחמה ובגלל זוועות המלחמה ובגלל הסיפורים הקשים, מגמדות בעצמן את הקושי שלהן בתוך הבית. הן אומרות, בשביל מה עכשיו אני אתעסק בזה? אז עזבי, אני לא יענה לו. מי אני? מי סמי? אז הן שותקות, הן לא מספרות, הן סובלות יותר, והאלימות רק מסלימה. למה היא מסלימה? כי בתקופת המלחמה כולנו יותר עצבניים. כולנו, העצבים שלנו יותר חשופים. אנחנו חסרי סבלנות, אנחנו יותר עצובים, ולכן גם התגובות שלנו הן יותר קיצוניות. אז מי שאלים, זה יסלים אצלו.
הסיבה הנוספת לייצר כיפת ברזל לנפש, ורגשית ונפשית, היא בעצם להסיר את הבלבול. הרבה נשים אומרות לעצמן, כמו שאני אמרתי לעצמי, אני מעוותת, אני מגזימה, אני רגישה מדי, אני לוחצת לו הכפתורים, אני הבעיה, אם הוא יהיה עם מישהי אחרת זה יהיה אחרת. אני רוצה להסיר את הבלבול. אם זה מה שאת עוברת בצורה מתמשכת, ותכף תביני על מה אני מדברת, אל תתבלבלי. את לא מעוותת, את לא מגזימה, ואת לא רגישה מדי, את גם לא טועה. מה שאת מרגישה זה הנכון. ואם את מרגישה שאת סובלת בלי הפסקה, ושהוא מתנהג עלייך בבוטות, בהפחתה, בזלזול, את לא מדמיינת. ולא, לא מותר לו, גם אם הוא שיא עצבני, גם אם הוא חולה מוות. זה לא מעניין אותנו, אוקיי? אני רוצה ממש להסיר את הבלבול. דבר נוסף, אני רוצה שאת תדעי שאת לא דיכאונית. אני לא יודעת אם מישהי מכן ראתה את הכתבה שעשו על דניאל, גרושתו של אייל גולן. אני בכוונה לא שמתי פה תמונה, כי אני לא רוצה להסתבך פה עם אייל גולן, אבל אחד הדברים שהיא אמרה, היא סיפרה שהיא הייתה בוכה בלילות, ואחד הדברים שהכתבת שאלה אותה, המראיינת, זה ואיפה הוא היה? כשאת היית בוכה בלילות, איפה הוא היה? כשאת בהיריון וכועסת עליו ובוכה בלילות. מה היא אמרה? היא אמרה, אני מבינה אותו. כמה אפשר להיות עם אישה דיכאונית? זאת אומרת שהיא כבר הדביקה לעצמה תווית, סימנה את עצמה כדיכאונית, וזה לא משנה בכלל אם היא עברה סיוט או לא עברה סיוט, היא מבחינתה היא אשמה, היא הדיכאונית. ולכן אני רוצה תדעו, תדענה, אתן לא אשמות, אוקיי? מי שמתנהג באלימות, מי שמתנהג בבוטות או בהתעללות רגשית, אוקיי? זה לא משנה מה האישה תעשה. אין דבר באמת שמדליק אותו. לא צריך למצוא משהו שמדליק אותו. זה לא תלוי ולא מותנה במה האישה עושה. ודבר נוסף זה שידע נותן כוח. ואני הולכת לתת לכם ידע היום. ממש טקטיקות שאתן הולכות להשתמש בהן. מה הסיבה השנייה בעצם? אני רוצה ברגע שאני אספר לכם ואתן לכם את הסימנים, אני הולכת לעזור לכם להימנע ואולי אפילו למנוע מנשים שיקרות לכם סבל מתמשך. כי להיות במסגרת מתעללת, בין אם זה בעבודה ובין אם זה בזוגיות ובין אם זה עם חברות, כי יש גם חברות נרקיסיסטיות, אוקיי? אתם תדעו לזהות את זה היום. זה גורם לעצב, דכדוך, דיכאון, פוסט-טראומה, פחדים, חרדות, פגיעה בריכוז, פגיעה בזיכרון, פגיעה ביכולת, ואני אראה לכם בהמשך גם אפילו מחקר על הנושא. והסיבה השלישית, ופה אני רוצה לספר לכם סיפור. כשקראתי את הספר של ניני גוטפלד, שניני כתבה את הספר מילים הורגות על הנושא של אלימות סמויה, אלימות מילולית סמויה. והיא מספרת שם שכשהספר יצא לאור ניגשה אליה אישה אחת ואמרה לה, ניני, את יודעת, הבת שלי נפטרה מסרטן בגיל 43, והנכדה שלי ניגשה אליי אחרי הלוויה ואמרה לי, סבתא, אמא מתה כי אבא דיבר עליה לא יפה. ואתן לא מבינות כמה הנתון הזה מוכח מחקרית גם. פרופסור בן עמי סלע חקר חיי נישואים. הוא חילק שתי קבוצות, והוא בדק את ההשפעה של חיי הנישואים על הנפש ועל המערכת החיסונית. והוא גילה שאנשים שנשואים באושר, שיחסית החיים שלהם על מי מנוחות. ולעומת אנשים שהנישואים שלהם מאופיינים בסטרס נפשי, רגשי, וגם נשים שהן סובלות מאלימות פיזית. סליחה. והוא גילה שאצל נשים שנמצאות בקשר אלים נפשית, גם אם אין מכה פיזית, יש מיעוט תאי חיסון. זאת אומרת שהגוף שלי פחות מייצר תאי חיסון, מה שאומר שאני יותר חשופה למחלות, כי המערכת החיסונית שלי יותר חלשה. נשים
שנמצאות בקשר שהוא בריא יותר, חיות יותר, בריאות יותר, מאשר נשים שנמצאות בקשר שהוא אלים נפשית. אגב, זה קורה גם לגברים. אבל אתם יודעים מה ההבדל בין גברים לנשים? מה ההבדל בין גברים לנשים? אני אגיד לכם. ההבדל בין גברים לנשים זה שנשים נרצחות, וגברים לא נרצחים. זה ההבדל. האלימות הסמויה קיימת בשני הצדדים. קיימת גם אצל הגבר וגם אצל אישה. אני יכולה להגיד לכם שפוקדות אצלי את הקליניקה, פוקדים אצלי גם גברים שנמצאים בתהליך של פרידה מאישה נרקיסיסטית שמתעללת בהם, וזה מאוד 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 קשה. אבל היא לא תיקח סכין ותרצח אותו. וזה הבדל מאוד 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 גדול. וזה מביא אותי בעצם לסיבה הבאה, ותגידו לי אם אתם שומעות. חכו רגע, אני רוצה רגע להדליק את הסאונד, אני מקווה שהדלקתי, דקה. רגע. אני עונה. אני רוצה להראות לכם איזשהו סרטון, תגידו לי אם אתן שומעות, בסדר? דקה אחת. כן. טוב, בואו נראה אם אתן שומעות. אני אומרת, אם אתן לא רוצות להקשיב לי, ולכל הסיבות שעד עכשיו מניתי, למה חשוב שתשמעו את הדבר הזה, את הסימנים האלה, אז תקשיבו לה. אתן שומעות את זה? אני שומעים. והיום אני קוראת לך, תגידי בכל. אף אחד לא האמין שזה היה יכול לקרות. הייתי רק ב-32. היה לי הכל. קריירה שחלמתי עליה כעובדת סוציאלית, חברת כנסת, משפחה תומכת. הוא היה איש טיפול במקום בו עבדתי. סיפור שלנו מתגלגל מהר מאוד, וזו אהבה גדולה, מוכחת. הוא היה רציני מאוד בכוונות שלו כלפיי ומהר התחתנו. אבל האמת היא, שמההתחלה, מתחת לכל השמחה הזו, הייתה לי תחושת בטן לא שלמה. אלירן היה קנאי מאוד ואפקטיבי מאוד כלפיי. אבל הוא תמיד התנצל והבטיח שישתנה. ואני? רציתי להאמין. בסך הכל הוא היה בן אדם טוב שכולם אוהבים, והוא גם בדיוק איבד עכשיו את שני הוריו, אז איך אפשר שלא להבין? האמנתי והתפללתי שנוכל לעבוד על זה. אחרי שהבת שלנו נולדה, קיבלה את האור שלי. החלטתי סופית להתגבר. אלירן סירב בתוקף ביום שהתאבד. נדרסתי, אבל ידעתי שאני חזקה מאוד ושאני יכולה להתמודד עם זה. כל מה שרציתי זה שניפרד יפה. רציתי לנשום, לא להחמיר את המצב, ולכן גם לא חיפשתי לאף אחד. רציתי להיפרד נכון ובזמן הנכון. לצערי לא הצלחתי. ערב אחד פרץ בינינו ויכוח קשה, ולראשונה גם פחדתי ממנו. החלטתי שאני לא נשארת איתו עוד רגע אחד. בנוכחות הבת שלנו, בת 8 חודשים, אלירן היכה, חנק, ודקר אותי למטה. היום, אחרי שאיבדתי את חיי, אני קוראת לך, תקשיבי בקולו. אם את בזוגיות או בזוגיות לשעבר והוא קנאי ואובססיבי כלפייך, אם את מפחדת מתגובתו לפרידה ממך, תצפי אדם קרוב ומומחית אלימות במשפחה שתעזור לך להיפרד בצורה בטוחה ולחזור אל האור שלך. תקשיבי לתחושת הבטן שלך. תקשיבי בקולו. תקשיבי בקולו. תקשיבי בקולו. למה בחרתי להראות לכם את הסרטון הזה? כי אני רוצה להגיד לכם שזה נכון שלא כל אישה שחווה אלימות סמויה, זה מגיע לאלימות פיזית או חלילה לרצח. זה נכון. אבל אני כן אגיד לכם שכל אישה שנרצחה על ידי בן הזוג שלה בכל מקום בעולם ובישראל,
התחנה הראשונה הייתה אלימות סמויה. זאת אומרת שהאלימות הסמויה היא המערכה הראשונה של הרצח. אפשר לזהות, יש דפוס. מיכל סלע נרצחה, הייתה עובדת סוציאלית, והיא הלכה ליועצת זוגית אפילו, בגלל הקנאה של אלירן. והיועצת הזוגית אמרה לה שהיא צריכה להכיל אותו יותר. והיא לא זיהתה שמיכל בסכנה. והיו את כל הסימנים שתכף אתם תבינו. מה שלא היה שם, לא הייתה שם אלימות פיזית, לא היו שם כללות, לא היו שם. הייתה קנאה אובססיבית, היה את סוג האלימות הסמויה שנקרא ההצפה הרגשית, אני קוראת לו, האובססיביות. וזו אחת הסיבות אחת הסיבות החשובות שההרתעה הזאת מבחינתי צריכה להגיע לכל אישה ולכל נערה. מומחי אלימות במשפחה קבעו, במחצית ממקרי הרצח במדינת ישראל, שימו לב, ב-50% מהאנשים שנרצחו, גם השנה, שנרצחו כבר 20 נשים, לא הייתה אלימות פיזית קודמת. אני בטוחה שלחלק מהמקרים גם אפילו לא הייתה כללה. מה שהיה שם, בסימני הזרה שאתם הולכים ללמוד. זה בעצם כל הנושא של אלימות הסמויה שאתן הולכות עכשיו ללמוד. ולכן ההרצאה הזאת היא בגדר מצילת חיים. אני יכולה להגיד לכם שאחרי ההרצאה הגיעו אליי אימהות, שהבנות שלהן נמצאות בקשר כזה, ואמרו לי, לימור, תעזרי לי להציל את הילדה. תעזרי לי, והילדה הגיעה, והיא הבינה שהיא בסכנה, והדרכתי אותה מה לעשות, מה לא לעשות. לפעמים זה מציל חיים. ולכן זה קריטי שתעבירו את זה הלאה. בואו נראה רגע את עקוף התופעה. שימו לב לקטע הזה. זה מחקר שנעשה ב-2001, אבל גם במחקר האחרון שהתעדכנתי בו, בשבוע האחרון שהיה כנס מאוד גדול בנושא של מאבק נגד אלימות, אלה הנתונים, הם לא השתנו, הם אפילו, ואלה הנתונים המדווחים. שימו לב, 20% מהנשים בישראל, כל אישה חמישית בבית, סובלת מכללות ועלבונות בבית שלה. כל אישה שנייה, יותר מ-56%, סובלת מהתפרצויות זעם וצעקות מצד בן הזוג שלה. וכל אישה שלישית, 1 מתוך 3 נשים, סובלת מגילויי שתלטנות יומיומיים, אובססיביות, קנאה אובססיבית, שליטה כלכלית, ביקורת מתמדת, מילים קשות, גז לייטינג, הפחתה, כל מה שאתם הולכות ללמוד עכשיו. זה אומר שלא יודעת כמה אנחנו בחדר הזה כרגע, 8 משתתפות, 1 מתוך 3 מאיתנו הייתה או תהיה או נמצאת עכשיו בקשר שהוא מתעלל. זאת אומרת ש1 מתוך 3 חברות טובות שלכם נמצאת שם, ואולי אפילו לא יודעת שהיא נמצאת שם. אלה ההיקפים. המטרה של כל הדבר הזה זה להניע את הגלגלים, זה שהמודעות שלנו תיצור התחזקות. למה התחזקות? כי ברגע שהאישה יודעת שהיא נמצאת במקום הזה, היא לא אשמה, היא חיה עם נרקיסיסט או פסיכופת, אוקיי? זה יוצר כבר התחזקות. עצם המודעות יוצרת התחזקות. אצלי כשהבנתי את הקטע, אני פיתחתי ביציות של בת יענה, אוקיי? אתם בטח רוצות מבינות כבר שהסוף היה שביטלתי את החתונה 2 שבועות לפני החתונה. זאת אומרת שבאותו לילה חזרתי, ובאותו ערב הייתה מסיבת חינה של חברה שלי מהצבא, ואני לא אשכח את זה, וכשהסתכלתי בחינה הלכתי לבד, בלעדיו, זה היה באותו יום שזה קרה, שבעוד 2 שבועות אני אמורה להתחתן, ואני מסתכלת על הזוג המהמם הזה, ועל האחווה ועל הכבוד שיש ביניהם, ועל איך שהוא מסתכל עליה ואיך היא מסתכלת עליו, וידעתי, כי זאת הייתה חברה מאוד טובה שלי, שהיחסים שם מאוד טובים. ואני זוכרת שאמרתי לעצמי, לימור, את לא יכולה להתחתן איתו. חזרתי באותו לילה הביתה, 1 בלילה הערתי אותו, אמרתי לו, שומע,
אנחנו לא יכולים להתחתן. תוך שבועיים ביטלתי את הכל. הפסדתי המון כסף, שילמתי המון כסף, כי זאת הייתה החלטה שלי, וביטלתי את החתונה. אז המודעות יוצרת התחזקות, והיא יוצרת שינוי. אז עכשיו אנחנו נתחיל, אני הולכת לעבור איתכם על 5 תמרורי אזהרה. שימו לב שזה בראשי תיבות של המילה הזהרה, וכל מילה מסמלת בעצם סימן אזהרה מאוד מובהק. לקחתי ממש את אותו דפוס של פורום מיכל סלע, אני גם מרצה של פורום מיכל סלע, ולקחתי בדיוק את אותם סימני אזהרה, כדי ליצור אחידות, כדי שזה ייטמע בזיכרון, אבל אנחנו ניכנס לאחד אחד ואתם תבינו על מה אני מדברת. אז איך זה מתחיל? לצעירות בינינו, לאימהות בינינו שהבנות, למי שנמצאת עכשיו בקשר חדש, איך זה מתחיל? סימן האזהרה הראשון הוא אובססיביות. האלף במילה אזהרה, אובססיביות. עכשיו, מה זה מטעה? כי בהתחלה הוא ולנטינו. הוא משתמש באסטרטגיה שנקראת love bombing. הוא לומד אותך, הוא עף עלייך, הוא מחזר אחרייך, הוא מקשיב לך, מכיל אותך. את מספרת לו את כל הסודות שלך, את נפתחת בפניו, את מרגישה שמצאת את האביר על הסוס הלבן, לא פחות מזה. ולאט לאט, ולנטינו אני קוראת לו, כי בהתחלה הוא מאהב לטיני, ולנטינו מתחיל להלחיץ. הוא מלחיץ, אם זאת נערה צעירה, אז הוא מתחיל להלחיץ אותה ליחסי מין מהר, להצהיר בפני כולם שהם זוג. אם זה קצת בגיל יותר מאוחר, זה לחץ והתמסדות מהירה, מהר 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 חתונה, מהר מהר מאוד בואו נקנה רכב משותף, מהר מהר מאוד בואי נעבור לגור ביחד, מהר מאוד ילדים, הכל קורה נורא מהר. עכשיו זה נורא מטעה, כי בהתחלה את חושבת, זה מחמיא, ובהתחלה את חושבת, וואי, הוא עף עליי, עומד אליי, זה הגבר שחיפשתי. כל אחת אוהבת את זה, זה ממכר, זה מעלה את הורמון העונג במוח, זה מעלה את הדופמין. אבל אז, אחרי שהגל של הדופמין עלה, ואני מאוהבת קשות, מתחיל להגיע הלחץ, ומוולנטינו, הוא מתחיל להיות, הוא הופך לטרנטינו. אתם מכירות את טרנטינו? שמביים סרטי אימה, או הבמאי של סרטי אימה? אז ככה אני אומרת, מוולנטינו, הוא מתחיל פתאום להיות שתלטן, פתאום הוא מרחיק אותך מחברים, הוא מלכלך על המשפחה שלך. עכשיו, איך הוא עושה את זה? בהתחלה זה לא בלכלוכים, בהתחלה הוא עושה את זה במסווה של דאגה כלפייך. למשל, הוא יגיד לך, שומעת? אחותך מקנה בך. שומעת? החברה הזאת, תדעי לך, היא מה זה באנרגיה שלילית עלייך, את לא באה לטוב, תיזהרי ממנה. מה הוא עושה? הוא מאדיר אותך ומקטין אחרים כדי להרחיק אותך. בסוף מה שקורה זה שאישה מוצאת את עצמה כבויה, בודדה, שהיא מאוד רחוקה מהמשפחה שלה ומהחברות הכי טובות שלה. ולאט לאט עכשיו גם הוא עושה מניפולציות של אם היא רוצה לצאת עם חברות, כי יש לה חיים, או רוצה ללכת למכון כושר, אז הוא יגיד לה, ממי, אבל אנחנו לא מספיק ביחד. את כל הזמן הולכת, את אף פעם לא מקדישה לי את הזמן ותשומת לב. כולם יותר טובים ממני, את מעדיפה אותם, את שמה אותי בפינה, הוא עושה לה מניפולציות, ולאט לאט המניפולציה לא מפסיקה עם המאמי, והופכת להתקפי עצבים, ועונשים, אני לא מדבר איתך, ולאט לאט הוא מעניש אותה בחלוקת פירורים, זה אומר שהוא מונע ממנה חיבה. וכמובן כל מה שקשור לקנאה אובססיבית, זה מאוד מאוד נפוץ בזוגיות, לפחות בהתחלה ובזוגיות של נעורים, בזוגיות נעורים, אבל גם בכלל בזוגיות חדשה. הנושא של קנאה אובססיבית, זה מתחיל כמחמאה, הוא מקנא לי. אז זה מתחיל, יש לי מתאמנת שנכנסה אליי בשבוע שעבר, היא חדשה, והיא נכנסה אליי ואומרת לי, לימור, לא, זה לא קריטי בשבילי שהוא רוצה לדעת בדיוק איפה אני נמצאת בכל רגע. ואת יודעת מה, על מה אני אריב איתו? זה גם לא קריטי בשבילי אם הוא לא מסכים שאני אלך עם גופייה. זה לא כזה קריטי.
מה שקריטי לי זה שהוא לא מדבר איתי. עכשיו, היא לא מבינה את הסימנים, היא לא מבינה שהקינה האובססיבית היא מסוכנת מאוד. ואז הוא מתחיל גם להאשים אותה האשמות שווא. ממציא רומנים מדומיינים, עוקב אחריה, שם לה GPS, ולאט לאט גם שליטה כלכלית, מה היא עושה עם הכסף, איפה היא הייתה, איפה היא עשתה חיוב בכרטיס אשראי. אגב, השליטה הכלכלית באה בשתי צורות. יש את השתלטן הכלכלי שהוא בעל המאה, בעל הדעה, הוא קובע הכל, את צריכה לבקש ממנו רשות, להשתמש בכרטיס אשראי, הוא מביא לך תקציב. והטפיל השני, שאני קוראת לו טפיל, הוא הטפיל הכלכלי. זה שלא עובד, ואת צריכה לדאוג לו, זה שאת צריכה תמיד להכיל אותו, והוא לא מוצא עבודה, ומפטרים אותו מכל מקום, ותמיד יש לו בעיות כלכליות, ואת צריכה לחפות עליו. זאת אומרת, זה הנצלן הכלכלי. והנצלן הכלכלי הזה גם יעשה לך מניפולציה ולהגיד, מה, את קמצנית? אני יכולה לתת לכם דוגמה של מתאמנת שלי, שהיא בת 64, זוגיות שנייה, 64. היא בזוגיות שנייה, והיא כבר בוגרת, היא כבר סיימה. ויש לה בית, וזה הבית שלה, והיא הכירה מישהו, והם יוצאים 3 שנים כבר, שזה התחיל באהבה מאוד גדולה, בלוב בומינג, בהפצצת אהבה. ואז היא פתחה את ביתה, והוא בא לגור איתה. וכל פעם שהיא אמרה לו, תשתתף בהוצאות, אז הוא אמר לה, ויש לך מלא כסף, מה את רבה איתי? את יודעת שאין לי כסף, את יודעת שאני לא עובד, את יודעת שאני ככה, הוא היה גורם לה להרגיש שהיא הקמצנית והיא הבעיה, בזמן שהוא היה מנצל אותו וחי כמו פרזיט על חשבונה. ואם לא, הוא גם היה כועס עליה כשהיא כועסת עליו. אז זו האובססיביות. אני אגיד לכם משפט שאני תמיד אומרת, אני גם אומרת את זה לבנות שלי, אובססיביות לטוב הופכת לאובססיביות לרע. אם הוא אובססיבי בהפצצת אהבה, הוא יהיה גם אובססיבי בהתקפי זעם, והוא יהיה אובססיבי לדברים הכי קשים והוא לא ירפה. הסימן השני זה, דווקא זה אני רוצה לדלק, כי כבר על זה דיברנו, זה זוגיות דו-פרצופית. ואני רוצה גם פה לספר לכם סיפור. הייתה אישה אחת מהממת, באמת מהממת, בחורה צעירה, הכירה את אהבת חייה, התחתנו, נכנסו להיריון. אתם מכירים את הזוגות שנכנסנו להיריון ביחד? כזה. ואחרי הלידה היא הלכה לכזה מפגש נשים עם אמהות ותינוקות. ויום אחד היא הייתה חולה, אז הוא אמר לה, יפה שלי, מה הבעיה? אני אלך במקומך. היא אמרה לה, מה הקשר? אבל כולם נשים, מה תלך במקומי? והוא הגיע לשם, והם בסוף אמרו, אוקיי, זו מה, זאת ילדה משותפת שלנו, מה, איזה שטויות, אז זה גם בשביל הילדה, זה לא רק בשביל האישה. והוא הלך, ובאותו מפגש נשים היה שיח על דימוי גוף. וכל אחת סיפרה ואמרה, אני מרגישה כל כך כאילו לא משכת, ועליתי במשקל, וקשה לי, וקשה לי עם בעלי. ופתאום הוא התפרץ ואמר, וואו, תקשיבו, אני לא מבינה מה אתן מדברות. הבעל שלכם אמור לעוף עליכם. אני מת על הגוף של האישה שלי. היא הביאה לי את המתנה הכי גדולה, הכי יפה. היא הביאה לנו ילדה לעולם. כל הנשים מסתכלות עליו ואומרות, בוא'נה, איזה גבר. שבוע אחרי היא חזרה, הרגישה יותר טוב והיא חזרה, ואמרו לה, תקשיבי, איזה בעל, יש לך, הלוואי בבעלי היה כזה. אחרי 4 חודשים הוא רצח אותה. הסיפור הזה הוא סיפור סופר אמיתי, והוא סיפור של מיכל סלע, שמי שסיפר לה את זה אותן בנות שהיו איתה, הם סיפרו את זה לאחותה, לילי בן עמי, שייסדה את הפורום. תבינו את הזוגיות הדו-פרצופית. לאיש הזה יש 2 פנים. הוא יכול להיות שרמר בעבודה. הוא מקסים, הוא כובש לבבות. אני יכולה להגיד לכם שאמא שלי הייתה מאוהבת בחתן העתידי שלה. היא לא האמינה כשאני החלטתי לבטל את החתונה. יש לו 2 פנים, הוא מאוד מטעה.
כלפי חוץ הוא יכול לראות גבר מדהים ולהציג אותך כמשוגעת ולא נורמלית. בעבודה, איך אנחנו יודעים שנרקיסיסט יודע, או פסיכופת יודע, שמה שהוא עושה לבת זוג שלו זה דבר רע? איך אנחנו יודעות את זה? יש לכם מושג? אני אענה לכם. האם לבוס שלו יהיה לו התקפי זעם? האם הוא יעשה מניפולציה וישקר? האם הוא יתעלל? האם הוא יעשה לו טיפול בשתיקה? האם הוא יעז לא לענות לו לטלפון? למה? כי הוא יודע שאסור. כי הוא יודע שזו התנהגות לא תקנית, שהוא יודע שזאת התנהגות מתעללת ושאי אפשר להתנהג ככה. הוא גם לא יעשה את זה לחבר הכי טוב שלו. אבל האישה שלו הוא כן יעשה את זה. למה? כי היא סופגת. וזו הזוגיות הדו-פרצופית. כלפי חוץ הוא נחמד, הגבר מהסרטים, בבית ומהסיוטים. פעם הוא מסכן כזה, עדין, הוא רעב לאהבה, פעם הוא זקוק לך, שתלטפי אותו, שתהיי איתו, ופעם הוא תוקפן ומפחיד. המעברים בין ולנטינו לטרנטינו זה בשבריר של שנייה. פעם הוא מגן עלייך, אני יודעת, הוא היה מגן עליי, אפילו בפני אמא שלו. אם אמא שלו הייתה אומרת עליי איזושהי מילה בקטנה, מעירה לי, אל תעירי לה. אל תעירי לה. אני לא מוכן שתעירי לה. בשבילי היא מושלמת. אבל בבית הוא היה רומס אותי. הוא היה קורא לי משוגעת, קנאית. אחרי הקנאית הוא היה קורא לי פלרטטנית. אבל כלפי חוץ, וואו, איך הוא היה מדבר אליי. עכשיו תראו איזה קטע. הזוגיות הדו-פרצופית היא מאוד מבלבלת. למה? כי יש גם מעברים בין ולנטינו לטרנטינו. רגע אחד זה גיהנום, הוא מעניש אותך, לא מדבר איתך, התקף זעם. שבועיים הוא יכול לדבר, לא לגעת בך, לא להתייחס אלייך, להתעלם, להגיד לך מי את שאני אדבר איתך בכלל. ואז כשהוא רוצה להשלים, הוא בא עם מחוות ענקיות. יפה שלי, מהממת, הוא פתאום ולנטינו, זה יכול להיות חלק מהאנשים מדווחרות על מתנות מאוד גדולות, יהלומים, טיסה לחול, פה. והמעבר הזה הוא בלתי נתפס. הוא יכול לצרוח עליה לפני היום הולדת, וביום הולדת לעשות לה הפקת המאה שיחשבו שהיא האישה הכי מאושרת עלי האדמות. והכל בולשיט. הכל בולשיט. אוקיי. הדבר הבא זה הקטנה, גזלייטינג. גזלייטינג בעצם זאת אחת התופעות. מישהו שמע פעם את המונח הזה, גזלייטינג? שמעתם את זה? ליזות, אני רואה שאת מהנהנת. כן, אני מתרגמת את זה הכי פשוט, לשחק לך במוח. זאת אומרת, מה שאת מרגישה, מה שאת חושבת, בכלל כל ההתייחסות שלך למציאות היא כאילו לא נחשבת. נכון מאוד, נכון מאוד. אז אני אגיד לכם שגזלייטינג זה רעל. אני קוראת לו רעלן, הוא רעל מאוד מאוד קשה. וזה בדיוק מה שאמרת, זה להטיל ספק במציאות של אדם אחר. על ידי כל מיני מניפולציות, שתכף אתם תכירו חלק מהם. מאיפה בכלל הגיעה המילה הזאת גזלייטינג? אגב, בעברית נתנו לזה רק בשנה האחרונה פרשנות, וקוראים לזה גזלת דעת. בעברית זה נקרא גזלת דעת. ומאיפה הגיע בכלל המונח הזה גזלייטינג? זה הגיע ממחזה שהיה ב-1938, אתם יכולות לראות פה את התמונה, שבמחזה הזה, הגבר הזה, שנראה שרמנטי ומדהים, אוקיי? ניסה לגרום לאישה שלו להבין שהיא משוגעת, וגם לסביבה שלה. הוא רצה לגרום להם להאמין שהיא משתגעת. והוא עשה את זה על ידי כל מיני מניפולציות. הוא היה מעמעם את האורות, אורות הגז, והיא הייתה אומרת לו, תגיד, למה המעמת את האורות? ואז הוא אומר לה, אני לא המעמתי שום אורות, את מדמיינת. ואז הוא היה עולה ליד הגג ועושה רעשים,
והיא הייתה אומרת לו, אמא, הרעשים האלה מפחידים אותי. והוא היה אומר לה, תקשיבי, אני מתחיל לדאוג לך, את משתגעת, את כנראה מדמיינת דברים, את מתחילה לראות, אני ממש ממש דואג. וככה הוא היה עושה לה מניפולציה על מניפולציה ומשקר לה, ועושה כל מיני דברים ומכחיש אותם, ובסופו של דבר הוא רצח אותה, וסיפר לכולם שהיא התאבדה והם האמינו לו. למה? כי הוא שכנע את כולם שהיא משוגעת. עכשיו זה הגזלייטינג בהכי קיצון. אני הולכת להראות לכם מה זה גזלייטינג בחיים שלכם, ביום יום. ותבינו, הגזלייטינג רווח בכל מערכת יחסים. כולנו עושות קצת גזלייטינג וכולנו חוות קצת גזלייטינג. מתי זה רעיל? כשזה השיח, שזה האקלים במערכת יחסים. הגזלייטינג מהסוג הראשון זה ביטול רגשי. כשמישהו פוגע בך, ואת באה להגיד לו שזה פוגע בך, והוא אומר לך, את יותר מדי רגישה, יש לך בעיה, את מגזימה בתגובות שלך. למשל, הוא יכול לספר עליי בדיחה לפני חברים, והבדיחה לא תמצא חן בעיניי, וזה יביך אותי. למשל, לצחוק על האוכל שלי, לצחוק על משהו, ולעשות את זה כל פעם. אז יש את הצחוקים שיש את הצחוקים, ואז הוא יספר בדיחה על חשבוני, זה קורה הרבה גם אצל בני בנות נוער, ואז אני אגיד לו, תקשיב, זה מה זה לא היה במקום? והוא יגיד לי, בוא'נה, את כבדה, אפשר לצחוק איתך, את לא כלילה, את מחפשת אותי. כל הזמן את מחפשת רק לריב, הבעיה היא בך. מה הוא עשה בעצם? הוא גם צחק עליי, סיפר בדיחה על חשבוני, הוא גם הביך אותי, הוא גם פגע בי, והוא גם מאשים אותי שאני לא בסדר בכלל שאני נפגעת מזה. והוא גם מעניש אותי בזה שהוא יגיד, את יודעת מה, עזבי, אין לי סבלנות לדבר איתך, את כאילו מכה, שום דבר לא יעזור איתך. אתם לא מבינות כמה זה קשה? אני רואה את העינונים של חלקכן בעיניים, ואני כאילו מבינה שאתן מבינות על מה אני מדברת. עכשיו, בחוסר תיקוף של הרגשות שלך ושל המציאות, הוא יכול גם להגיד לך, אם הוא חולה נגיד, וואי, צריך לרחם עליו, עכשיו זה הרבה גברים, אני יודעת. אבל אם את חולה, ואת צריכה לנוח, מה את מתפנקת? לך אין הנחות. אין הנחות. הוא יגמד את הסבל שלך אפילו. את עוצמת הרגשות והחוויות שלך הוא יגמד. פליפינג והסתה. תקשיבו, אם יש דבר אחד, זה אחד הדברים שאני הכי סבלתי ממנו במערכת יחסים הזו, זה שלא משנה מה את עושה, את אשמה. את אשמה בהכל. הוא גם יכול לזרוק צלחת ולהגיד, תראי מה את גרמת לי לעשות. הטעויות שלך מנופחות ברמות של אימא'לה. אבל הטעויות שלו, מה את עושה עניין? עכשיו, אם את באה לדבר איתו, מה הוא יעשה? הוא יסיט את השיחה למשהו שמאיר אותך בצורה שלילית. למשל, אם תגידי לו, תקשיב, זה מפריע לי שאתה יוצא כל 60 חברים שלך, כאילו, אין לנו באמת, אתה לא איתנו, ואתה לא עם המשפחה, ולא עם הילדים, וכל זה אתה יוצא למועדונים, וזה מרגיש לי חוסר ביטחון, ואז מה הוא יעשה? הוא יסיט את כל השיחה. את מדברת? את עשית לי ככה וככה, ואת אמרת לי ככה וככה, שום דבר לא יעזור. את לא תוכלי להגיד את מה שמפריע לך. אין לך זכות לכעוס בכלל. וכמו שהוא אמר לי, מי את חושבת שאת בכלל? זה מתיש, זה מכניס אותך לוויכוחים בלתי פוסקים, וזה גוזל אנרגיה. וכמובן הפחתה וזלזול. כל הנרקיסיסטים והפסיכופטים למיניהם והמתעללים הרגשיים שאומרים לך, את לא שווה כלום, את תפוקה, שום דבר את לא עושה טוב. כמה פעמים צריך להסביר לך, מה את משתוללת? כולה מה אמרתי? מה את בוכה? תראי מה קרה לאנשים בדרום. את בוכה? יש לך הכל טוב לך. הייתה אצלי מתאמנת היום שהבעל שלה אומר לה, תראי מה זה, אני נותן לך הכל, את חיה בארמון של זהב.
לא יפה שלידך בכלוב אולי של זהב. הוא עושה הפחתה ומזלזל בכל מה שחשוב לך. את יכולה לספר לו שהצלחת במשהו, מה זה גדול, או היה לך רעיון מדהים בעבודה, והוא יגיד, צבי, נו, מה, שום דבר לא יצא מזה, מי יקשיב לך בכלל? והוא כל הזמן מכבה את האור שלך. הוא מכבה את ההתלהבות, את האור שלך. הגזלייטינג חמור ביותר ומתקדם ביותר זה הכחשה. זה להגיד לך, לבגוד בך, ואת יכולה להביא לו הוכחה, ממש. יש לי חברה שהביאה לו הוכחה, הנה, ראיתי אותך כאן, אתה מצולם. את מדמיינת, את מעוותת, את ממציאה, את לא זוכרת, זה רק חוסר הביטחון שלך, את סתם קנאית. לדוגמה, אני אתן לך דוגמה נוספת, גם עם מתאמנת שלי, שהם עבדו ביחד באותו מקום עבודה, והייתה שם מישהי שכל הזמן מתגרה בו, מפלרטטת איתו, וזה היה נורא מפריע לה, העניין הזה. והסיבה שזה נורא הפריע לה זה כי היא לא היה לה ביטחון, היא הייתה מקבלת ממנו פירורי תשומת לב, אדישות מוחלטת. ויום אחד הוא התקשר אליה, וסליחה, הוא שלח לה הודעות, צילומי וידאו, שהוא במסיבה כי היא לא הרגישה טוב, הייתה מסיבת חברה, היא לא הרגישה טוב, והיא לא יכולה לבוא למסיבה, הוא הלך. והוא שולח לה צילומי וידאו שהוא רוקד עם הבחורה, שמצלמים אותם, אז הוא שלח, והיא אמרה לו, תהנה. ואז היא באה אליי ואמרתי לה, רגע, למה אמרת לו תהנה? את באמת מתכוונת לזה? זה מפריע, היא אמרת לי, כן, אבל אם אני אגיד לו שזה מפריע לי וזה גומר אותי ובכיתי, ואם זה שהרגשתי חולה, הייתי עוד יותר חולה, והרגשתי שאני מתה מבפנים, אם אני אגיד לו, אז הוא יגיד שהבעיה היא בי, שאני לא מפרגנת לו, שאני קנאית. זאת אומרת, עד כדי כך זה מושרש בראש, שהיא גם אמורה לפרגן לו על משהו שהיא סובלת ממנו. לא, ממש לא. התרופה לדבר הזה, זה דווקא להגיד בדיוק את מה שאני מרגישה. נכון, זה באמת גורם לקינה. נכון, אני ממש לא מפרגנת לך למשהו שאתה עושה כדי לעצבן אותי. ממש לא, אתה מייצר חוסר ביטחון בקשר, וזה ממש ממש מפריע לי. ממש לא, אתה לא מכבד אותי. נכון, תקרא לי קנאי, תקרא לי מה שאתה רוצה. זה התרופה לגזלייטינג, זה ביטוי רגשי בריא. וכמובן, השתלת רעיונות בקשר לאישיות שלך, את משוגעת, הבעיה היא בך, את איטית, את מבולבלת, את מטומטמת, את הדיכאונית, משהו לא בסדר בך. אפילו אמא שלך אומרת שאת משוגעת. אפילו אחותך ככה. אוקיי? הגזלייטינג המאוד מאוד מאוד קשה שמשאיר הרבה נשים זה להגיד אף אחד לא יאהב אותך, או אף אחד לא יאהב אותך כמוני. קשה להסתדר איתך, את בעייתית. רק איתך אני ככה, רק את גורמת לי להתנהג ככה. ומה זה יוצר? אני אראה לכם רגע שנייה. מה זה יוצר אצלכם? כי הגזלייטינג הוא מאוד חשוב. אם את אומרת לעצמך, הייתי צריכה להקליט אותו כל פעם על מה שהוא אמר, על מה שהוא הבטיח, על מה שזה, את חובה גזלייטינג מסוג הכחשה. שאומר לא היה ולא נברא, את מדמיינת. אם את מתחילה לפקפק במציאות שלך, אומרת לעצמך יותר מדי פעמים, אולי אני לא זוכרת, אולי אני מדמיינת, אולי אני מעוותת, גם אני אמרתי לעצמי את זה, לפני החתונה. אמרתי, רגע, אולי אני מגזימה, אז מה אני לא פותח חשבון עם אמא שלו, מה יכול להיות? כאילו, מה עשיתי מזה כזה סיפור, ואולי אנחנו נתחתן והכל יסתדר, אולי נביא ילד והכל יסתדר. והתחלתי לחשוב, אולי אני אשמה, אולי אני רגישה מדי, אולי אני מגזימה, אולי הוא צודק. ואני מתחילה לפקפק בעצמי. ואובדן העצמי, אני לא זוכרת כבר מה מותר לי להרגיש, מה אני מרגישה, אם זה בסדר מה שאני מרגישה, אם אני אמורה לכעוס על משהו כזה, אם זה לגיטימי, אתם יודעות כמה שאלות אני מקבלת בקליניקה, רגע, זה לגיטימי? זה נראה לך הגיוני? אני בסדר לימור? זה בסדר שאני כועסת? זה בסדר שאני מרגישה ככה? בטח שזה בסדר. מה שאת מרגישה זה מה שאת מרגישה. ואחד הדברים שקורים זה שאנחנו עושים גזלייטינג לעצמי. אוי, שטויות, אני ילדותית, אוי, הזיכרון שלי באמת דפוק, שאני מנסה לרצות ולהשתפר. אוקיי? זה הגזלייטינג.
והסימן הבא ברש, רגישות יתר. רגישות יתר, ופה אני גם רוצה לספר לכם סיפור. לפני המון שנים עברתי תאונת דרכים מאוד מאוד קשה. הייתי שנה בשיקום, פצוע מאוד קשה. זאת הייתה פציעה רב-מערכתית, מסוכנת מאוד. נדרשתי לכיסא גלגלים, 4 חודשים, שנה שיקום, מאוד קשה. והוא היה מאוד קנאי ורכושני כלפיי. והגיע סוף הרופאים אישרו לי לצאת לסוף שבוע אחד, כי בשיקום היה מותר לצאת לסופי שבוע, זאת אומרת, חוזרת לשיקום, סוף שבוע את יכולה בבית. וגרנו ביחד, והוא הגיע לבית חולים, אני יושבת על הכיסא גלגלים בתל השומר בשיקום, ויושב מולי בחור, הייתי הכי צעירה במחלקה, מלא חיילים, אנשי קבע, סוכרתיים שהיו שם, שעברו שיקום. יושב מולי בחור שאולי מבוגר ממני ב-25 שנה אולי, והוא יושב כזה מולי עם הגב לזה, וזה מה שהוא נכנס וראה. הוא בא ועמד ביני לבינו, ככה, ממש ביני לבינו. ועם הגב לבחור, ואני אומרת לו, מה העניינים? והוא אומר לי, בסדר, את מוכנה? אני אומרת לו, כן, שנייה. והבחור אומר לו, תגיד, למה אתה כאילו עושה לי גב? אתה כאילו, איך הוא אמר לו, מבטל את הפיזיות שלי, אתה כאילו עולה עליי עוד שנייה. אז הוא אומר לו, מה אתה רוצה? זה כאילו, אני צריך לקחת אותה. אז הוא אומר לו, תגיד לי, מה היא חפץ שלך? ואני כאילו באותו רגע אמרתי לו, תירגע, זה ממש לא יפה איך שאתה כאילו מתנהג, מה, סך הכל דיברנו, הוא מבוגר ממני ב-25 שנה, יכול להיות אבא שלי. אוקיי, אנחנו יוצאים מבית חולים, אחד הדברים שקרו לי אחרי תאונת דרכים זה חרדת נהיגה מאוד קשה, חרדת נסיעה ונהיגה. יכולתי, אם היו צריכים להעביר אותי ממחלקה למחלקה והיה צריך אמבולנס, הייתי מעלה חום ל-41 מעלות חום. מהמתח הנפשי. וסוף סוף אני יוצאת הביתה, בדרך חזרה הביתה. הוא אומר לי, תגידי לי, מה זה היה הקטע הזה? את לא מתביישת? את תגידי לי לידו שאני ככה וככה? תגידי לי, את נורמלית? אני אומרת לו, מה? אבל למה אתה מתנהג ככה? ולמה אתה מבטל אנשים? בסך הכל בחור נכה צהל, כאילו, מה? ואני מנסה להתנצל ולהסביר, ולא התכוונתי, ופתאום הוא לקח את היד שלו, ועשה בום! את שמה עליי, ואני לא רוצה להגיד את המילה. עכשיו, הוא לא הכר אותי, הוא לא נתן לי מכה, אבל גם לא עניין אותו באותו רגע, שאני נכנסתי להתקף חרדה, כי הייתי אחרי תאונת דרכים, ופחדתי שהוא יעשה עוד תאונה, והתחננתי שיוריד אותי. זה נקרא רגישות יתר. התפרצויות זעם, אלימות כלפי חפצים, צעקות, צרחות, טריקות דלת. הוא מרגיש הנרקיסיסט או הפסיכופת, שאם פגעת בו, הוא מותר לו לעשות הכל. כל עונש הוא לגיטימי. כל עונש הוא לגיטימי. רגישות יתר זה גם איומים, זה לא ייגמר בטוב, תשלמי על זה. את הבאת את המצב לזה. תגובות קיצוניות. ואחד הדברים הכי קשים ברגישות יתר זה עונשים. תקשיבו, העונש הכי קשה ביהדות זה שמוקיעים מישהו מהחברה. הבדידות היא העונש הכי קשה. ואחד העונשים של הנרקיסיסט זה ברוגזים. זה שתיקות רועמות, זה התעלמות מהקיום שלך. זה לאכול ביחד ולהגיד לה, אני לא יכול, והוא לא ייגע באוכל שלה. זה לא לשבת לידה באופן מכוון, לא להגיע למפגשים, להעניש אותה, לא להגיע למפגשים עם ההורים. ביטול תוכניות, כל חופשה נהרסת. למה? אמרת מילה לא במקום, אין חופשה. צעקות כל הדרך לאילת. כמה חופשות, כמה מתאמנות מתקשרות אליי מחול, שהן בהתקף בכי, הנה הוא מתעלם ממני ואנחנו בחול. זה נורא, אסור שזה יקרה, זאת האלימות. זאת האלימות נפשית הכי קשה שיש, זאת האלימות השקטה. אסור שזה יקרה.
ואין לזה מקום ואין לזה סיבה. והסימן האחרון זה בה', שימו לב המילה הזרה, הרש היה רגישות יתר, זה הקדוש המעונה. אז בואו אני אסביר לכם מה זה הקדוש המעונה. קודם כל, אותו אפשר לזהות מדייט ראשון. למה מדייט ראשון? כי בדרך כלל הנרקיסיסטים בדייט הראשון הם מאוד ביקורתיים. כשהם יספרו לך על משהו טוב זה בזכותם. משהו רע זה לא קשור אליהם, זה בגלל אחרים. הוא יגיד, העולם חרא, מדינת ישראל חרא, הם קורבניים. הם אלה שמתלוננים שכולם חרא, הם מושלמים. סליחה על הביטוי, כן? שכחתי להגיד לכם שאני מאוד ישירה ובוטה, ואני אומרת את הדברים איך שהם, אוקיי? אז אם מישהו שמפריע לה, שתעשה ככה, אני אנסה לעדן. ואחד הדברים גם שנרקיסיסטים לא עושים, זה שהם לא מחכים בתור. הם לא מכבודם לחכות בתור, אוקיי? הקדוש המעונה גם בא לידי ביטוי בזה שחוץ מהעוינות והביקורת כלפי העולם, זה שהוא משתמש בהרבה תרצת נפוצה, אני קוראת לזה. למה תרצת נפוצה? במקום תרשת נפוצה. הוא יגיד לך שהוא בהתקף זעם או שהוא קנאי לך, כי בגדו בו. הוא הסתיר חובות כי הוא התבייש להגיד לך, או הוא פחד מהתגובה שלך. הוא שיקר כי הוא חושש מהתגובה. הוא מונע ממך חיבה כי הייתה לו ילדות קשה והוא לא יודע לתת אהבה. ואת צריכה לקבל, הרי מה תגידי? ככה הוא, מה תוכלי להגיד? ותמיד יש לו איזושהי סיבה, תירוץ להתנהגות שלו. עכשיו, מה הוא יכול לעשות גם? מה שקורה, וזה גלים, וזה גם מה שמטעה נשים ושהן נמצאות הרבה שנים בקשר כזה, זה שרגע אחד הוא מפלצת, ורגע אחר הוא יבוא והוא יהיה מסכן והוא יגיד, אני לא יכול בלעדייך. דרך אגב, הוא באמת לא יכול בלעדיה. הוא טפיל שמוצאת לה את האנרגיה ואת החיות שלה, והוא באמת ישתגע בלעדיה, כי אם היא תתחזק, יצא לי לא טוב, אם היא תתחזק, והיא תבין שהיא חזקה בזכות עצמה, ואין לה שום תלות רגשית בו, והוא יבין שהיא מתחזקת, אז הוא באמת ירגיש שהוא משתגע. ויקרו שני דברים, או שהוא יתחנף אליה, והוא יתחנן אליה, שהיא תחזור, והוא פתאום יעשה לה מחוות מאוד גדולות, או אם היא רצינית והיא תיפרד ממנו, ויש שם קנאה אובססיבית, היא עלולה גם להגיע למצב שהוא ירצח אותה. אז הקדוש המעונה שלא תתבלבלו, אין סיבה לאף אחד לגרום לכם לסבל. אני אגיד לכם יותר מזה. גבר שהוא חולה סרטן, להבדיל אלפי הבדלות שכולם יהיו בריאים, מתעלל באישה שלו. הוא חושב שמותר לו הכל. הוא מדבר אליה לא יפה, הוא מתנהג אליה לא יפה. אותו דבר מתאמנת אחרת עם גבר סטקרתי שקטעו לו את הרגל, והוא מדבר אליה כמו באמת ברמות הכי נמוכות, ומדבר עליה בפקודות ובטונים צורמים. היא אמרה לי, לימור, מה אני אעשה? אבל מה אני אעשה? שתיהן אותו דבר, מה אני אעשה? אבל הוא חולה, מה? עזבי, אז הוא מוציא עליי את האגרסיות שלו. ואני אמרת לה, לא, ממש לא. זה שרע לך לא אומר שאתה תשתמש במישהו אחר כשק אגרוף. יש הרבה אפשרויות. תעשה נשימות, לך לטיפול בכעסים, תיקח כדורים נגד איזה, אני לא קורבן של אף אחד. לשים לזה סף, לא לרחם עליהם. כשאתם תשימו סוף ותגיד, אתה לא מדבר אליי ככה. לא יקרה. לא מגישה לך. מצידי גם תמות מרעב. עד כדי כך כן, תבינו, זאת הדרך היחידה להפסיק את ההתעללות בכם. אין הצדקה. זה לא מעניין אותי כמה הוא חולה. אין הצדקה להתעללות נפשית. למה? כי אם חס ושלום, אנחנו לא מרגישות טוב. האם אתן מרשות לעצמכם להתעלל באחרים כשאתן לא מרגישות טוב? אתן לא צריכות אפילו לענות לי בכל רם, תרימו את היד אם אתן מסכימות אותי, שכשאתן חולות חס ושלום או לא מרגישות טוב, אתן לא מרשות לעצמכם להתעלל באחרים. מרשות? אני לא רואה אתכן. מה אתן אומרות?
אוקיי, לא ראיתי אתכן, אני מניחה שאתן מסכימות איתי. כן? אוקיי, מעולה. אז אין הרשעה, אין הרשעה, אין סלחנות אין סלחנות להתעללות רגשית. אוקיי, איך מתמודדים עם גזלייטינג, אוקיי? אז אני אגיד לכם איך מתמודדים עם גזלייטינג. יש הרבה מה לעשות כאן, קצרה היריעה באמת מללמד אתכם הכל. אבל אני אגיד לכם את התרופה המיידית שעוזרת באופן מיידי נגד גזלייטינג. חיסון. זה כשהוא מפקפק בי, הוא גורם לי לפקפק ברגשות של עצמי, ואומר לי, את יותר מדי רגישה, או את מדמיינת, מה שאני עושה זה דבר כזה. רגע, מה אני מרגישה? איך קוראים לרגש הזה? אני מרגישה עכשיו עצובה, פגועה, אני כועסת, יש לי את כל הזכות שבעולם לכעוס, זה מה שאני מרגישה, וזאת האמת שלי. וכן, אני כועסת עליך, וכן, אני מאוכזבת, וכן, ציפיתי ל-1, 2, 3, ולא, אתה לא תבטל אותי. אני לא מסכימה, לא, ממש לא, אני לא מדמיינת, אני יודעת בדיוק מה אמרתי. אתה עושה לי גזלייטינג, להתחיל להגיד את המילה גזלייטינג בפניו. אז זה שני דברים, אחד, זה להבין, רגע, לתת מקום לרגש שלי, להגיד, אני מרגישה ככה וככה, כן, זה מה שאני מרגישה. כן, זה מה שראיתי, כן, זה מה שאני יודעת. זה מה שאני מרגישה. והדבר השני, זה עכשיו שאתן יודעות מה זה גזלייטינג, ואם מישהו עושה את זה פעם אחת, זה שטויות. אבל אם מישהו מתנהג ככה באופן קבוע וגורם לך להרגיש שאת מדמיינת, מגזימה, הוזה, ממציאה, את לא. תאמיני לעצמך. והדבר הנוסף שאני ממליצה, זה שתהיה לכם בסטית, חברה, אמא, מישהי שאתן מספרות לה והיא עוזרת לכם לאשש את הרגשות שלכם. זה כמו שהן מגיעות לקליניקה והיא אומרת לי, לימור, זה בסדר שכעסתי עליו? ברור שזה בסדר. זה הכי מכעיס בעולם שהוא מוציא לך את העיניים ואז עושה לך פליפינג וקורא לך קנאית. ברור. זה הכי ברור בעולם שאת לא אמורה להסתפק בפירורים שהוא מתקשר אלייך פעם באף פעם, ושהוא נעלם לך ליומיים ואת לא יודעת איפה הוא. כן, עם הקשר גם באה מחויבות, וכן, המחויבות שלו היא גם לא לגרום לך למצב נפשי קשה, כמו שתיקות, כמו התעלמות. אתה לא יכול לעשות את זה, יש לך מחויבות כלפי הקשר. מה שאתה עושה משפיע גם עליי, ולא, לא מותר לך. לא מותר לך. יש כמובן הרבה טקטיקות של איך לעשות את זה, אבל זה באמת כאילו בהרצאה אני לא יכולה למנות את הכל. למה קשה לזהות ומה משאיר אותנו בסבל מתמשך? קודם כל אין סימנים כחולים. אנחנו לא רואים את זה על הידיים, אז קשה לזהות, ולכן נשים נשארות הרבה זמן בקשר כזה. לא קוראים לילד בשמו, מה אנחנו אומרים? קשה לו, הוא בתקופה קשה, הוא איש קשה, יש ביניהם הרבה מריבות. גם אמא שלי הייתה אומרת, אוי לימור, מה זה מגזימה? הוא כזה גבר מהמם, כזה חטיף, כזה מצליח, כתב וגלובס, כזה דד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 דאנחנו אומרים הוא עצבני, אם זה מנהל, אז כן, הוא מנהל קשוח, הוא פדנט, אוקיי? יש לו רק פה מלוכלך. לא, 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 לא. קוראים לזה אלימות. אנחנו ממזערים את ההגדרה של הכאה נפשית. זה להכות נפשית, זה מכות. הדבר הנוסף זה קשה לזהות כי זה לא קורה ביום אחד. זה לא בום וגמרנו, זה בהדרגה. זה מתחיל בטוב וזה נגמר ברע. הבושה. אתן יודעות כמה נשים מתביישות שהן מוכות נפשית והן לא עוזבות? כי בתכל'ס כשאת מוכה נפשית, אז כאילו אף אחד לא תופס אותך ואומר לך לא, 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 את לא יכולה ללכת. ואם את נשארת שם, את כאילו נחשבת לטיפשה, אבל את לא טיפשה, את מורעלת. אז הן מתביישות לספר. הן מתביישות אפילו לספר לחברות הכי טובות מה הבעל עושה. כי זה אומר עליהן, כאילו מה, אני חלשה, אני טיפשה, אבל לא. מחקרים מראים שהתמכרות, שקשר רעיל זה כמו התמכרות לקוקאין, זה התמכרות לסמים.
קשה מאוד לצאת מזה. והיעדר הכשרה, זוכרות שסיפרתי לכם שמיכל סלע הלכה למטפל זוגי? גם אני הלכתי למטפל זוגי לפני החתונה. ואף אחד לא זיהה שיש לי פה עסק עם נרקיסיסט או פסיכופת. זה עלינו. אפילו מטפלים זוגיים, אין פה הכשרה, אין פה חובת הכשרה ליועצים זוגיים ולכל המאמנים זוגיים לעבור הכשרה בנושא אלימות במשפחה. אין חובה כזאת. וכמובן היעדר דיווח וטיפול. אני לא הולכת למשטרה לדווח שבעלי צרח עליי. אפילו גבר לא ילך להגיד שאשתו זרקה עליו כוס, זו פדיחה. ובתקשורת גם מדברים רק כשמישהי נרצחת, לא כשמישהי מוכה נפשית. והסיבה הנוספת זה שאני לוקחת את האשמה ואת האחריות עליי, הרי הוא גורם לי להרגיש שאני אשמה ואני אחראית. ועכשיו אני אשאל אתכן, אבל אתן חייבות לענות לי עכשיו. מה לדעתכן יותר מסוכן? אלימות פיזית או נפשית? נפשית. נפשית? מי אמרה? ליזט? לא, אבל אני בהחלט חושבת שנפשית, כי בעצם את עוברת למצב שאת הופכת להיות תת אדם, מוחקים לך את האישיות, מוחקים אותך. את כאילו חיה, אבל את מחוקה. כאילו, מה המשמעות לחיים כאלו? נכון. אז אני אגיד לך ששני הסוגים מאוד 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 מסוכנים. ההבדל בין אלימות פיזית לנפשית זה בדיוק במה שאת אומרת. זה בנוסף למה שאת אומרת. באלימות פיזית את יודעת מי התוקפן, את יודעת מי הפוגע, את יודעת שאת צריכה להיזהר ממנו. זה מאוד ברור מי האדם הרע פה. באלימות נפשית את הרבה פעמים לא מזהה שאת קורבן לאלימות בכלל. את לא יודעת ממי להיזהר. את לא יודעת מה לעשות. את חושבת שאת האשמה. וזה מסוכן מאוד לנפש שלך ולבריאות שלך. שניהם מסוכנים. שניהם יכולים להביא לפגיעה בריאותית, פיזית וסכנת חיים. שתיהם. אבל באלימות פיזית יותר קל לזהות, נשים שנמצאות במעגל האלימות הפיזית, יותר קל לקחת אותן ולעזור להן, גם יש יותר הכרה בזה. לצערנו, אישה צריכה להגיע למצב שמפוצצים אותה במכות בישראל כדי שיתייחסו אליה בכלל. כשאת באלימות נפשית, אף אחד לא מתייחס. את לא יודעת שאת שם, את לא קוראת לזה אלימות. ואנחנו מתקרבים ממש לסוף. מה עושים ומה לא עושים. קודם כל נתחיל במה לא. שימו לב, כל מקרי הרצח במדינת ישראל, 100% מהמקרים, שימו רגע על מיוט כי אני שומעת רעשים, כל מקרי הרצח במדינת ישראל שהיו שני גורמים. אחד, זו קנאה ואובססיבית ושליטה אובססיבית. 2, זה רגע הפרידה. אם את עוברת שתלטנות בקשר, בין אם זה שליטה כלכלית, או קנאה אובססיבית, או אובססיה לכל דבר אחר, אסור לך להיפרד לבד. אסור. כשאני אומרת אסור להיפרד לבד, זה אומר שאם את רוצה להיפרד ממנו, מישהו לידך. מישהו שאת סומכת עליו. למה? כי רגע הפרידה הוא רגע הרצח. וכשיש את שני המרכיבים האלה זה מאוד מסוכן. לא כל מקרה ייגמר ברצח, אבל הסיכון הכי גבוה, הכי קרוב לרצח, זה שני הדברים האלה. קנאה אובססיבית או אובססיה פלוס רגע הפרידה. שימו לב, כל הנשים שאתן שומעות, או שזה היה אחרי הגירושין סביב הפרידה, או שזה היה אישה בתוך נישואים שרצתה להיפרד. אוקיי. מה הדבר הנוסף הזה? מה אסור לעשות? זה את לא מספרת לו שעלית עליו שהוא נרקיסיסט, כי אז את לא תוכלי להתמודד עם זה. את צריכה ללמוד את שפת הנרקיסיסט, כל מה שלימדתי אתכם, את הגז לייטים והמניפולציות והטקטיקות של העונשים שהוא עושה,
ואת לא מספרת לו שעלית עליו. את גם לא מתעמתת איתו, במיוחד אם הוא אלים. את לא מתעמתת איתו, גם מתוך מקום שאת שומרת את האנרגיה. נגיד הגזלייטינג מסוג הסתה שהוא מסית את הדיון ולא נותן לך לדבר, אז מה נשים עושות? הן מנסות לשכנע אותו ולהסביר, ועוד פעם ועוד פעם, אבל תקשיב לי, ורק שמישהו יסביר לך, רק זה, והנה תראה, זה מה שכתבת, אבל זה מה שפגע בי, וכל מה שאני מבקשת זה רק שאל תנתק לי את הטלפון בפרצוף. כמה אנרגיה היא משקיעה. לא מתעמתת איתו, חוסכת באנרגיה כי זה לא יעזור. אם זו מישהי שקרובה אלייך, את לא מייעצת לה להיפרד בשום צורה, אוקיי? וכמובן את זה אמרנו, את לא נפרדת, וחדל שקט. נגמרה מדיניות השתיקה. את מספרת לאדם קרוב, את משתפת את החברה הכי טובה שלך, ואת אומרת, את שומעת שנייה? שמעתי הרצאה כזו וכזו. גיליתי שיש דבר כזה שנקרא נרקיסיזם ואלימות סמויה והתעללות רגשית סמויה. אני חושבת שזה מה שאני עוברת, ואני צריכה שתהיה הבסטית שלי כדי לתמוך בי בתהליך הזה. את לא מסתירה, אין יותר, הבושה היא לא שלנו, הבושה היא של הצד השני. מה כן לעשות? מה כן לעשות? קודם כל, אם את מרגישה שאת בסכנה או מפחדת ממנו, הדבר הראשון שאת עושה זה מתקשרת 118, עוד מעט יהיה לכם שקף על זה, ויש אבחון מסוכנות. אם אתן חושדות שהבת שלכם בסכנה, חברה שלכם בסכנה, לדחוף אותה, לעשות אבחון מסוכנות של משרד הרווחה 118. מספרת לאדם קרוב, מיגון אישי, אל תצחקו, אבל תקשיבו, אין אחד פה שיוצאת מהקליניקה שלי ולא מקבלת ממני הוראה חד משמעית, למגן את עצמה בגז מדמיע או בבוסם קטן, שאם חס ושלום הוא חוצה את הגבול, כי ההבדל בין אלימות סמויה לאלימות פיזית הוא שבריר שנייה, ואת צריכה להיות מוכנה, ועכשיו שאת מכירה את הסימנים, ואת יודעת שיש סיכוי כזה שבהתקף זעם הוא גם יכול לפגוע, זה לא חייב להיות רצח. קחי בושם קטן בתיק, לא בתיק, בכיס, תרססי אותו, כי זה נותן לך 3 דקות לברוח. שיעורי הגנה עצמית, חבל על הזמן ללמוד כמה דברים שהם קריטיים, כי אין מה לעשות, אנחנו היחידות שיכולות להגן על עצמנו. דבר נוסף, מה כן לעשות במקרה כזה? עם מישהי שאת מכירה או שזוהת, לתעד הכל. לתעד, לשמור צילומי מסך, צילומי וואטסאפים, הודעות, להקליט שיחות, להקליט מריבות, להקליט נסיעות באוטו. אחד הדברים שהנרקיסיסט או הפסיכופת עושה, הוא משתמש בנהיגה כדי להפחיד אותך. זאת אומרת שהוא יכול לנהוג כמו מטורף כי הוא עצבני ולסכן את החיים שלך. זאת אלימות. את מתעדת, ואת גם לא עולה איתו לרכב אם יש לו התקפי זעם. וכמובן, כל הפוקוס חייב להשתנות. אם הפוקוס הוא על מה אני מרגישה בתלות של מה קורה לי בקשר, כל הפוקוס הופך, זהו, אני לא מתעסקת בו, אני גם לא נפרדת ממנו עכשיו. זה לא מתחיל בפרידה. כל התהליכים מתחילים בקודם כל התחזקות עצמית. הפוקוס חוזר אלייך. את מתחילה לעשות דברים שאת אוהבת, יוצאת, עושה הליכות, מכירה חברות חדשות, נרשמת לחוג, לומדת, מתקדמת בעבודה. כמובן שזה צריך עזרה. והדבר הבא זה מודל מתאוששת. אני פיתחתי מודל של שלבים, 7 שלבים, של איך מתמודדים עם קשר פוגעני. הראשון זה המודעות, 2 זה תכנון, השלישי זה תיעוד, הרביעי זה הבחנה, זה להבחן, זה המצב, הוא לא ישתנה. ויתור, זה ויתור בעצם על הניסיון שהוא ישתנה, על החלום שהזוגיות הזאת תצליח, ויתור על ויכוחים איתו ושמירת אנרגיה, ויתור על זה שאני אגיד משהו ולא כולם יאהבו אותי, הילדים שלי לא יאהבו אותי אם אני אעמיד את אבא במקום, שיתוף, את לא לבד, ליצור קהילה תומכת, שימור אנרגיה, זה הפוקוס חוזר אלייך, וכמובן תהליך ליווי. אני אדלג על זה. למה תהליך ליווי? כי זוכרות שאמרתי
שבעצם לצאת מקשר עם נרקיסיסט זה כמו להיגמל מסמים. קשה מאוד, עד כדי בלתי אפשרי להיגמל לבד. צריך טיפול מקצועי, ליווי מקצועי. וחשוב לי שתדעו, גם אם אתן לא מפנות אליי את הנשים האלה לליווי מקצועי, תדאגו שכשהן הולכות למטפל זוגי, יועצת זוגית, מאמנת אישית, היא חייבת לדעת מה זה נרקיסיזם, היא חייבת לדעת מה זאת אלימות סמויה, היא חייבת לדעת מה זה אלימות במשפחה, והיא חייבת לדעת מה הם סימני האזהרה. זה לגבי זה. ושקף אחרון, מסליחה, מה אנחנו צריכים לעשות כחברה? להכיר את הסימנים, להבין שמדובר בדיני נפשות, לא למזער את ההגדרה, לקרוא לילד בשמו, להבין שזה יכול לקרות לכל אחת. הדבר הכי חשוב שאני רוצה שתיקחו מהשקף הזה, זה שתדחפו את האף. אם אתן מרגישות שחברה הכי טובה שלכם בסכנה, תדחפי את האף לזוגיות שלה. תגידי לה, אני מתערבת כי אני מרגישה שאני דואגת לך. מה קורה איתך? לא לשפוט אותה, לא לבקר אותה, היא גם ככה מבקרת את עצמה. כמובן, במקרה של צרחות, צעקות, לדווח, לדפוק בדלת. לפעמים זה מציל חיים. להתקשר למוקדי החירום. הנה הרווחה, אתם יכולים לצלם את השקף הזה. אלה המספרי טלפון של המוקדים למניעת אלימות, זה במקרה שיש אלימות פיזית. רווחה, נעמת, לא לאלימות. המוקד של 6724 זה מוקד בכל השפות. אוקיי? וכמובן, לספר על התופעה ולהמליץ על ההרצאה. אני מזמינה כל אחת ואחת מכן, כל אחת, קודם כל לעקוב אחריי, ולדעת שאתן לא לבד. יש פה את האינסטגרם ואת הפייסבוק שלי, ויש פה את הנייד האישי שלי, שכבר יש לכם. ואני מזמינה אתכן לא להסס, כשיש ספק, אז אין ספק. ואם אתן מרגישות, תבואו לשיחת ייעוץ, אני מעניקה שיחות ייעוץ חצי שעה ללא עלות, ולפגישות אבחון והכוונה. אישה שעוברת את הדבר הזה חייבת ליווי והכוונה, חייבת, הכוונה וליווי. ואני רוצה להגיד לכם תודה שהייתם פה והקשבתם, ואם יש למישהי שאלה, אז כמובן שאני אשמח לענות, ויאללה, תפתחו מצלמות. תפתחו רגע מצלמות. איך היה לכם? היה מדהים ומאוד מאוד מלמד. מאיה, את מקוטעת קצת. למה? רגע. שנייה. היה מעניין, לירז כותבת. איזה כיף. אני אומרת שהיה מאוד מאוד מלמד ומעשיר, ורציתי לדעת, יש לי חברה שבדיוק יצאה לפני 4 חודשים מקשר כזה, באומץ רב, והשאלה היא, עכשיו יש לה מחלה פריבמיאלגיה, יש לה דלקת פרקים והיא החמירה לה בעקבות המצב, והיא כרגע נמצאת בקבוצת פייסבוק של נשים שחוו את אותו הדבר, של נרקיסיסטים, ושיוצאות כבר שיצאו. השאלה אם את מלווה גם נשים שהן יצאו מקשרים כאלה, והן צריכות את התמיכה הרגשית לאבד בעין את מה שהן חוו. אז אני אגיד לכם שקודם כל חובה לעבור תהליך ביציאה מקשר נרקיסיסטי, כי אם היא לא תעבור תהליך היא תיכנס לאותו קשר. היא תשכפל. היא תשכפל בדיוק את אותו דבר. התהליך של המודל שראית, מודל מתאוששת, זה מודל של קודם כל, מה הצעדים הראשונים שאת בכלל צריכה לעשות. המודל הנוסף שאיתו אני עובדת בקליניקה, הוא נקרא מתעוררת באלף, שהוא מודל שבעצם שהוא ריפוי, של קודם כל הבנה של מה עבר, של לתת לזה מקום, של לאבד את זה, אוקיי, למה משכתי ואיך אני לא מושכת יותר גברים כאלה, איך אני שמה גבולות, כי אם אני לא יודעת לשים גבולות לבן הזוג שלי, אני לא יודעת לשים גבולות בעבודה, ואני לא יודעת לשים גבולות, ואני אסתפק בפירורים, ואני אקבל הפחתות וזלזול, והיא חייבת לעשות את התהליך הזה, וכן, אני בדיוק הכתובת לזה, אז את מוזמנת להגיד לה, אני עושה שיחות ייעוץ במתנה, ואני מלווה, אני חושבת שכבר מעל 1,000 שעות טיפול ואימון רק בתחום הזה,
וזה דורש ליווי, זה מאוד יעזור לה. יש לי שתי שאלות נוספות. דבר ראשון, רשמת שזה גם בעבודה. למה את נכון. מתכוונת שיש לי מערכת יחסים בעבודה? זה ביחסי עובד מעביד, עובד מישהו שעובד איתי אני אגיד ומקטין לך, אותי יש ועושה לי את הנושא מניפולציות? אני אגיד לך, יש את הנושא של התעמרות בעבודה, אוקיי? לצערנו הסטטיסטיקה אומרת שאחד מתוך 4 עובדים ועובדות חווה או יחווה התעללות סמויה מצד בן הזוג, קולגה או לקוח. לרוב זה בין מנהל ומנהלת לעובד עובדת, אוקיי? עכשיו, מה זה התעללות הנרקיסיסטית? זה המון גזלייטינג, הכחשות, עלילות על דברים שעשית, הפחתה, זלזול, צעקות, התקפי זעם, מידור, בדידות, מידור חברתי, מידור מישיבות, התעללות. זאת אומרת, מישהו שעוברת התעללות בעבודה ואומרת לך, אני לא יכולה, אני כבר לא יכולה, אני כבויה, אני לא יכולה לקום בבוקר, כנראה שיש שם משהו, שהיא עוברת כנראה, או היא מספרת לך הרבה שהמנהלת שלה מחפשת אותה, מנטרת אחרי כל פיץ שהיא עושה, היא כנראה עוברת התעללות סמויה והיא לא יודעת איך קוראים לזה. אני מכירה את זה, עברתי על בשרי. הרבה אנשים שעוברים התעללות סמויה, בסוף זה מגיע חס ושלום. פיברומיאלגיה, סרטן, תסמונת הלב השבור, אם אתן שמעתן על זה, שיש ממש הפרעות בלב בגלל מצבי דחק ומתח. כן. אז בעבודה, קוראים לזה התעמרות בעבודה, וזאת התעללות סמויה מאוד קשה, וזה מוריד את הביטחון, וזה קובע גם כן באופן משמעותי את כמה תרוויחי, לאיזה תפקיד ומה תקבלי. עושים במקרה כזה? זה תהליך, קשה לי לענות לך, אבל קודם כל הדבר הראשון, זה כמו במודל מתאוששת, זה קודם כל המודעות לסימנים, זה להבין מה קורה. אני אתן לך דוגמה, ואיך עובדים עם הדבר הזה. הייתה לי מנהלת מתעללת, וזה לא קרה מזמן, זה היה לפני 5 שנים. הרי אמרתי, אני בוגרת מצטיינת להתעללות סמויה, גם בזוגיות וגם בעבודה. והיא הייתה ממש ממדרת אותי. היא הייתה עוברת עם הבקבוק קולה, ככה, כזה בקבוק קולה, הנה זה המקאפ שלי, אבל בקבוק קולה, והייתה אומרת, למזוג לך קולה, לא לי, לחברות, למזוג גם לך, הייתה מדלגת עליי. עכשיו, כל פעם היא הייתה עושה, לכולם היה יום הולדת, אותי שוכחים. היא הייתה אוספת כסף, יום הולדת שלי, אופס, שכחתי, אופס, לא יצא לי. עכשיו, אני הייתי לוקחת את זה מאוד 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 קשה. ויום אחד, אחרי שלמדתי, והבנתי שאני בעצם עוברת התעללות נפשית, היא ממדרת אותי, עושה עליי חרם בעבודה, שזה התעללות. זה כמו לעשות חרם בתוך משפחה נגד האישה, אוקיי? ובאתי אליה ואמרתי לה, והיא עשתה את הדבר הזה עם הכל, הבאה זה היה עם האוכל, הזמינה אותה מארוחת צהריים ואותי לא. אמרתי לה, את יודעת שמה שאת עושה מכווץ אותי. את יודעת שמה שאת עושה פוגע בי כל כך עמוק, קוראים לזה מידור, קוראים לזה חרם, את ממדרת אותי ואת מתעללת בי, אני עליתי עלייך. עכשיו לגבר אני לא אגיד עליתי עליך, אבל למנהלת בעבודה, כשאני מוציאה את העוקץ לאור, מה זה את העוקץ לאור? אני חושפת את מה שהיא עושה, ואז היא התביישה. היא הפסיקה לעשות, היא לא הפסיקה להתעלל בי, זה הגיע כבר למקומות שהתלוננתי עליה ובוועד, אבל חשפתי אותה. וזה חלק מזה, זה פשוט החיסון נגד הגזלייטינג, זה ביטוי רגשי מלא, זה להגיד בכל רם את מה שאני מרגישה. את יודעת? עכשיו, לפעמים אנחנו לא יודעים מה השם של הרגש, נכון? אבל אני כן יודעת אם אני מתכווצת או מתרחבת. אז הייתי באה אליה והייתי אומרת לה, את יודעת? אני לא יודעת מה אני מרגישה, אני לא יודעת איך קוראים אפילו לרגש הזה. אני רק יודעת שמה שאת עושה לי מכווץ אותי. אני מכווצת פה, אני מצטמקת אני ליד. סתם להגיד לך, את מדמיינת את זה, זה נדמה היא אמרה לך. לי, את מגזימה, את מדמיינת, אני לא היחידה שאת אומרת לה את זה, שזה שקרים. היא הייתה מעלילה, היא עלילה. היא אומרת לה, אני לא מדמיינת. ונשים אחרות גם היו רואות מה שהיא עשתה לך, או שזו רק את? היו שותקות, כולם פחדו ממנה. בסופו של דבר, בואי, כל אחד מגיע, קרמה איזה ביץ'
בסופו של דבר נכון. חשפו את הנרקיסיזם, אוקיי? אבל עברתי תלאות. בגלל זה הפכתי להיות מטפלת ומאמנת בתחום הזה. ויש המון נשים וגם גברים שעוברים התעללות בעבודה, אסור להישאר במקום רעיל. הדבר הראשון זה מודעות, השני זה גבולות, 3 זה לברוח, לא להישאר במקום מתעלל. לברוח כשאת חזקה. אז למשל בהתעמרות בעבודה, שזה גם מאוד חשוב, שנגיד אני לא אגיד לה לעזוב את העבודה, אני אעצים אותה במקביל, היא תעשה זיקוק כישורים ויכולות, היא תחפש עבודה במקביל, היא תתחזק, תשים לה גבולות, ואז היא תעזוב. אוקיי, מעניין. לא חשבתי על זה בהקשר של עבודה, בזוגיות כאילו זה נורא ברור, אבל בהקשר של עבודה אף פעם לא וואו, חשבתי על זה. וואו, כמה נפגעי התעמרות בעבודה יש, זה פשוט לא יאומן, ממש. שוב, מתי זאת התעללות? כשזה חוזר על עצמו, שזה האקלים, שאת באה לעבודה ואת שנה בוכה. חודשים את סובלת. שהוא בודק כל דבר, שהוא עושה לך גזלייטינג, למשל, הוא יכול להגיד לך, המנהל, להלחיץ אותך על איזה פרויקט, עכשיו שאת תעשי, ואת לא ישנה בלילה, ואת עובדת עד 2 בלילה, ואז למחרת את באה, ואת אומרת לו את הפרק, והוא אומר לך, טוב, מה לך? אבל אמרת שזה לחוץ, לא, את לא הבנת אותי. אתה לא בסדר, אתה אשמה, כן. את תפוקה, את לא הבנת, את לא מבינה. אז זאת הייתה שאלה ראשונה, הייתה לך עוד שאלה. זהו, ששכחתי מה רציתי, בגלל שהיינו עסוקות בזה, אבל יש לי בהקשר אחר, יש לי חבר שהוא בזוגיות שלישית כבר, הוא התגרש פעמיים, והאישה הנוכחית שהוא נמצא איתה, היא עושה לו, כמו אמרתי, הסוג הקורבן, המסכן, שהיא באמת גם אין לה אמצעים, אין לה זה ואין לה זה, והיא עושה לו מניפולציה שאם הוא יעזוב אותה, היא תתאבד. וואו. והוא לא יודע איך לצאת מהקשר הזה. קודם כל אני אגיד לך שהדבר הראשון שתגידי לו זה שהוא לא אחראי לאף אחד. אם היא רוצה להתאבד, היא תתאבד. אוקיי? הוא לא אחראי לחיים שלה. זו בחירה שלה, זו החלטה שלה. הוא לא שבוי בקשר שהוא לא רוצה להיות בו, או שהוא מאס בו, כי היא מאיימת עליו בחיים שלה. אם היא מאיימת בחיים שלה, היא צריכה לטפל בעצמה. הוא לא המטפל שלה. אין מה לעשות. היא צריכה ללכת לטיפול. הוא לא המטפל, וזו בחירה שלה. אני מבינה שקשה לו לשאת את האחריות. זה לא משנה מה יקרה ומה היא תעשה, רוב הסיכויים שהיא מאיימת עליו כמניפולציה שהוא לא יעזוב, והיא לא תעשה שום דבר, אוקיי? במיוחד אם היא נרקסיסטית, נרקסיסטית לא מתאבדת, אוקיי? אבל זה כן מניפולציה של נשים נרקסיסטיות, להגיד אני אתאבד אם תעזוב אותי. הייתי מציעה לו כן לבוא ולראות גם מה מושך אותו בקשר הזה. זה בעיקר, אני יודעת מה מושך אותו בקשר, רק דבר אחד. מה? הסקס. כי הוא בעצמו מרגיש אהבה רק שהם עושים. אבל ככה היא לא מראה לו חיבה, והיא לא בן אדם, את יודעת שהיא אינטליגנטית ויש עם מי לדבר, וזה, הוא מרגיש את האהבה שלו רק דרך המיניות. אז יכול להיות שאת צודקת, אבל יכול להיות שהוא גם מרגיש קצת המושיע. כן. הוא בעצמו מטפל, מאמן. תביני, הם אנשים בני 60. אני לא מדברת איתך, אני בת 40, הם בני 60. אז בתחילת ההרצאה אמרתי, אני בוגרת פסיכולוגיה בהצטיינות, מאמנת מצטיינת, כאילו מה שאת רוצה, זה קרה לי, זה קורה לשופטת הייתה אצלי, זה קורה, את לא מבינה איזה אנשים אינטליגנטים. וכן, יש הרבה נשים מניפולטיביות ונרקיסטיסטיות, אז אחד הוא לא אחראי. בהבנה הוא מבין שהוא צריך לעזוב אותה, יש הבנה. מזלו שהם לא גרים ביחד. כן. אבל הוא צריך גם לעשות עבודה שם, כי יכול להיות שמשהו ממכר אותו בתחושה של המושיע. כי אם אני אמות בלעדיך, וואי, אז איזו תחושת משמעות זה שמישהו מוכן למות בשבילי. גם אם זה לא מודע. כן. יש שם עבודה, אוקיי? ושלא תאיים עליו, היא לא תתאבד. ואם היא תתאבד, זה שאלה. אי אפשר. אנחנו אחראים לחיים שלנו. נזכרתי מה שאלה הנוספת. מה קורה אם יש זוגות שהם באמת נשואים, יצאת נגיד מקשר כזה, או הוא או היא, זה לא משנה, ויש ילדים בקשר? מה עושים? זה לא קשר שאני כבר לא אראה את הבן אדם יותר.
נכון, וואו, וואו, וואו. קודם כל, להתגרש מנרקיסיסט זה חתיכת דבר. ואני יכולה להגיד לך שאני מלמדת את הנשים שמגיעות אליי, איך לעצור את הגזלייטינג של הנרקיסיסט על הילדים. וצריך ללמוד את זה. בדיוק כי הם כמו מסיתים נגד האמא, הם מסיתים, לא נגד האמא, הם מסיתים. כן, כן. אז קודם כל, אחד הדברים שאני אומרת לאמא, זה שאמא טובה זאת אמא שטוב לה, ואת צריכה לדאוג לתחת שלך, והילדים יגדלו, אוקיי? ותמיד תמיד לדאוג שקודם כל טוב לך, ואת בביטוי רגשי מלא. זאת אומרת, קשה לך? את אומרת, קשה לי. את רוצה לבכות? את בוכה. את אומרת, אני מרגישה ככה וככה, והילדה אומרת לך, את מגזימה, את בוכה, את בכיינית, זה ככה אני. אין פתק החלפה על אמא, זה מה יש, נדפק. זאת אומרת, ככה אני מנכיחה את עצמי, נותנת לעצמי להרגיש את מה שאני מרגישה, זה ביני לבין עצמי. מול הילדים אותו דבר. אם אבא אומר לילד שלו, מה אתה בוכה, מה אתה הומו? אז אני כאימא, גם אם אני גרושה, אני אומרת לילד שלי, מה שאבא אמר, זה נקרא הפחתה, קוראים לזה גזלייטינג, קוראים לזה זלזול. הוא עושה מעשה שהוא לא טוב, וזה בסדר גמור להגיד את זה. זה בסדר גמור להגיד, כי התפיסה הזאת... לדווח גם לילדים שהם צעירים לכדי הבנה? מה זה גם צעירים? לילדים מאוד מאוד צעירים? מה זה צעירים? פחות מיסודי, גן? אז אני יכולה להגיד לך שהבת שלי בת 5, ואני יכולה להגיד לך שהבת שלי היום אומרת, מייצ'וק היפה שלי, אני שרופה מאוהבת, והיא אומרת לי, איך היא אומרת לי את זה? אמא, מותר לי להרגיש מה שאני מרגישה. אף אחד לא יכול לבטל את מה שהיא מרגישה. אני שומעת את זה ממך. לדוגמה, אני אתן לך את הדוגמה הכי קטנה, שאפילו נכנסנו לממ"ד, ובעלי אומר לה, והיא אומרת, אמא, אני מפחדת, כי היא יודעת לבטא רגשות. אני המון עובדת איתה עם רגשות, עם זה. תסתכלי, יש לי ממש כרטיסיית רגשות, עם שמות של רגשות. עכשיו, היא לא יודעת לקרוא, היא בת 5. אז היא רואה, ואז היא יודעת להגיד שכשהיא נכנסת והיא מרגישה את הפחד, אז היא אומרת, אני מפחדת. ואז אורי אומר לה, אין מה לפחד, ואני אומרת לו, יש מה לפחד. אל תשנה את המציאות, זה באמת מפחיד, מותר לך לפחד. יחד עם זאת, אנחנו בתוך המרחב מוגן, ואני איתך ואנחנו מחבקים אותך, ותכף זה גם יעבור, אבל מותר לך לפחד. אז היא כל הזמן אומרת, מותר לי להרגיש, מותר לי לפחד. אבל מה את עושה בקשר זוגי שאתם פרודים ויש עניינים כלכליים ויש הסתה וזה מורכב? מי עוד צריך להשתתף בזה ולעזור? זה מה שאני שואלת. כי זה לא מספיק מאמן לצד אחד, מי עוד צריך? עורכי דין? מי צריך להיות בסיפור הזה בשביל אני רק יכולה להגיד לך שגם אם את הולכת לעורך דין, הוא צריך לדעת מה זה נרקיסיסט ומה זה להתגרש. יש את שרון, שאני מאוד ממליצה עליה, ויש עוד 2 שאני תמיד מפנה אליהם את האנשים שלי, וזה בעייתי וזה הרצאה בפני עצמה. איך להתמודד עם נרקיסיסט. הדרך הכי טובה, אני אעביר לכם אם אתן רוצות, כרטיסיית רגשות, אני אשמח. בטח, אני אעביר לכולכם, כרטיסיית רגשות, של לדבר רגשות, כי מה שקורה בגזלייטינג זה אני כבר לא יודע מה אני מרגיש. אני לא יודע אם זה בסדר לבכות, כי אבא אמר שאם אני בוכה אז אני חלש ואני לא גבר. אבל זה בסדר לבכות, מה אני מרגיש? אז עם אמא אני אוציא, אני לא שולטת מה הוא יעשה עם אבא, אין לי שליטה בגירושים. אבל אני כן יכולה לתת לו את מה שהוא צריך אצלי. אוקיי. ומה את עושה אם את רואה חברה, ואת רואה שזה בדיוק ההרצאה שאת ראית והיא לא מודעת למצב? איך את מעוררת אותה? בעין, בכלל שתקשיב. קודם כל אני לא שופטת אותה, אני מקשיבה לה, אני לא מתרחקת. לא, היא לא מספרת לי על הסיפור, את רואה שהיא עוברת גיהנום כזה, היא לא מודעת למצב. אז את פשוט אומרת לה, תקשיבי, אני רוצה לדבר איתך ב4 עיניים. ואת נפגשת איתה, ואת שותה איתה קפה, ואת אומרת לה, תקשיבי, שמעתי הרצאה כזאת וכזאת. אני לפעמים צופה מהצד, יכול להיות שאני טועה. אני מעדיפה לטעות ושאת תכעסי עליי, מאשר אחר כך לבכות. אני רואה שאת סובלת, אני רואה שקשה לך. אני רואה שמשהו עובר עלייך. אני לא בטוחה מה. אני רוצה שתדעי שאני פה. אני רוצה גם לתת לך מישהי לעקוב אחריה. יש את המדריך שלי. שתוריד את המדריך שלי להתעללות סמויה. של כל סימני האזהרה. כל מה שאת צריכה לעשות זה להגיד לה, אני פה בשבילך, זיהיתי משהו, אני לא בטוחה,
אני מעדיפה שתכעסי עליי שדחפתי את האף מאשר אחר כך לכעוס על עצמי שלא דחפתי את האף בזמן. זה אפילו לא צריך להגיע למצב שהוא מאוימת פיזית ממנו, רק הסבל המתמשך שפוגע עליו בבריאות. בואי תדברי עם מישהו, בואי תראי, וגם להגיד לה שתהליכי אימון ותהליכי טיפול לא מסתיימים ברוב המקרים בפרידה, הם מסתיימים בשינוי מאזן הכוחות, שהיא מתחזקת והוא מתאזן, יורד מהעץ. אז זה לא אומר פרידה, זה רק אומר שתרגישי יותר טוב, יותר חזקה מולו. שתעמידי אותו במקום, שתשימי גבולות, שתחזרי להיות המחוזרת. באמת, רוב הזוגות לא נפרדים, הם עדיין בקשר? רוב הזוגות זה מתהפך. זאת אומרת, מאזן הכוחות משתנה, האישה מתחזקת, הופכת להיות מחוזרת, פתאום מעמידה אותו במקום, היא יכולה להגיד מה שהיא מרגישה, חיה את החיים, פתאום היא יוצאת עם חברות, היא שמה גבולות, למעט מקרים שהוא אלים פיזית, ואלים ברמה המתפתחת יותר של האלימות, של כבר התקפי זעם, ושהוא מסוכן, ויש קינה אובססיבית. אוקיי. תודה רבה על כל המענה והסבלנות, תודה רבה, היה באמת מלמד ומעשיר. אבל גם ראיתי שחלק מהסימני הזרה לא חייבים להיות כולם, דרך אגב. מספיק שיש צעקות, זה גם לא חייב להיות כל הסימנים. זה יכול להיות מספיק צעקות, זה יכול להיות תוקפנות, זה יכול להיות דו-פרצופיות כזו. את עוברת התעללות. מספיק שיש את האובססיביות, כל עוד זה חוזר על עצמו וזה באמת לא משתנה, אלא זה מסלים ונהיה יותר גרוע. מבינה? זאת אומרת, לא צריך שכל 5 יהיו. מספיק שאחד לאורך זמן זה מספיק. אבל אם זה בן אדם שהוא תוקפני ועצבני, והוא לא, דווקא זה לא בקטע אובססיבי, אלא הוא תוקפני ועצבני, כל דבר למשל תגידי לו, עצבני נראה בך, כאילו. יש לו אפשרות בחירה? האפשרות בחירה שלו זה להתעלל באשתי, או שאני אעשה רגע משהו עם הכעסים שלי, גם אם זה אומר שאני צריך לקחת כדור הרגעה, גם אם זה אומר שאני צריך ללכת לדבר עם מישהו או לעשות סדנה בניהול כעסים. למה האופציה הראשונה היא לתת כאפות לאשתי? כאפות נפשיות? מבינה מה אני מתכוונת? כן. יש הרבה מה לעשות. זה לא, זה מכבסת מילים להגיד, אז הוא עצבני, אז הוא זה, לא מעניין. גם אני עצבנית לפעמים, את חושבת שלא בא לי להתקפה לפעמים ובא לי, גם אני. אבל מה, אני אלימה כלפיו? אמרתי לך, אני בוטה. גם לי בא. אז מה זה אומר שאני אעשה את זה? לא. יש דרכים אחרות. אז אני הולכת, מתעצבנת, או בוכה, כאילו, מדברת עם חברה, שותה לי כוס קפה, נרגעת, ואחרי זה אני מדברת איתו. ואותו דבר הוא יכול להתעצבני עליי כסח, אבל לא, יש גבולות שהוא לא יעבור אותם, הוא לא יצרח בבית, הוא לא יהיה לו התקפי זעם, הוא לא יקה על הקיר בעצבים, הוא לא ישבור צלחת, הוא לא ידבר אליי בצורה לא יפה, אוקיי? בסדר גמור, תודה רבה לימור, ממש מודה לך, ממש מעניין. בכיף פעולות, ואני אשלח לכם את זה. תודה רבה לכן, ליזט, יש לך שאלה או שאנחנו יכולות להשתחרר? לא, יש לי שאלה. את עושה גם טיפולים וייעוצים בזום? אני עניינית עכשיו. כן? והטלפון שלך אפשר ליצור תקשורת. בטח, יש לך את הנייד שלי, נכון? בטח, יש לי מתאמנות גם מחול, מקנדה, מלוס אנג'לס, בטח. אני גם מאמנת באנגלית. לא, אני רוצה משהו כאילו פרטני בהתחלה, או לא יודעת, כן? אוקיי, אז אני אצור קשר. טוב, אהובה שלי, בסדר גמור. שיהיה בהצלחה. תודה רבה. היה מאוד טוב. ביי. ביי.